אז היום השיעור האחרון שלנו, נראה לי שכתוב פה 12 אבל אמור להיות פה 11 נדמה לי. ובעצם אני מניח שהשיעור הזה לא ייקח לנו את כל השלוש שעות, כי אני רק עושה לכם באמת הקדמה קצרה לנושא מאוד ארוך שמי שיעשה מבוא לוי-אל-אסאי, שאני מניח שזה רובכם, אנחנו נלמד את זה בעריכות שמה. אבל חשוב שלפחות למי שלא ילמד מבוא לוי-אל-אסאי יצא מהאוניברסיטה עם קצת ידיעה מה זה זיכרונות ומה זה לפחות ברמה של השערים עצמם, דברים שעובדים בצורה סקוונציאלית, ולכן על זה נדבר ממש בצורה מאוד מ-10,000 רגל היום. נסתכל על המימוש, שזה באמת המשך ישיר של כל מה שלמדנו על טופולוגיות שונות של שערים. אז נראה את המימוש, לא נדבר על השימוש ממש, כי זה כבר תיאוריה אחרת ברמת אבסטרקציה קצת מעל. אז זה מה שנדבר היום. מן הסתם במבחן זה לא יופיע בכל מיני פתרונות של דברים מורכבים מדי או שאלות. זאת אומרת, אל תשקיעו 90% מהזמן בלימוד את ההרצאה הזאת, אבל בהחלט יכולות להופיע שאלות מאוד כלליות ברמה של מה שאני מלמד היום. אוקיי? אז זה לא להשערה, זה כן חלק מהקורס, אבל אני לא נכנס לזה ברמה שנכנסתי לדברים בשיעורים אחרים. במבוא לוי-אל-אסאי אתם תייצרו כאלה בקיידנס ותסמלצו אותם ותעשו כל מיני דברים איתם. אוקיי, אז רק להיזכר במה היה השיעור שעבר, וזה גם יהיה נכון לקראת סוף השיעור הזה, בעצם בנושא האחרון של השיעור הזה. אז אנחנו דיברנו על לוגיקה דינמית, ובלוגיקה דינמית בעצם אנחנו בנינו איזשהו פול דאון רגיל כמו שבנינו בסימוס, בפסאודו אנמוס וכו', והוספנו פשוט שני טרנזיסטורים, פימוס למעלה ואנמוס למטה, שהם היו מחוברים לקלוק, שזה היה הפעם הראשונה שראינו קלוק בעצם בקורס הזה. ואמרנו שאפשר, שהשער הזה הוא שער שהוא פועל על שתי פאזות שעון, שהשעון הוא למטה, אז אנחנו נמצאים בפריצ'ארג', ובזמן הפריצ'ארג' מה שקורה, הטרנזיסטור הזה פעיל וממלא את המוצא ל-VDD, אז זה עושה פריצ'ארג' ל-VDD, וברגע שהשעון עולה, ואמרנו, ולא הסברנו כל כך למה, אבל אמרנו שזה בעצם יכול להיקרא ה-T שווה ל-0 שלנו, באותו רגע, אז אם הפול דאון הזה הוא, הפונקציה הלוגית שלו שווה 1, זאת אומרת שהוא מוליך, אז יהיה לנו פריקה של המטען דרך ה-Evaluation Transistor, וקראנו באמת לפאזה הזאת של השעון Evaluation, ואם הפול דאון יהיה סגור, אז זה יישאר פה 1 לוגי. ואמרנו שכאילו בלי להסתכל על שום דבר אחר, ברור לנו שזה מאוד מהיר, כי בעצם TPLH שלו הוא שווה ל-0, כי כבר בעליית השעון יש לנו 1 לוגי במוצא. וזה אפשר לנו כל מיני דברים לעשות אופטימיזציה לשער הזה, למשל לעשות TPHL מאוד מאוד חזק, ואז הממוצע של TPLH הוא שווה 0 ועוד TPHL יהיה חלקי 2, יהיה הרבה יותר אופטימלי מאשר למשל בסימוס שהיה טרייד אוף בין כמה שאנחנו מחזקים את הפול אפ לעומת הפול דאון. ובית ראינו שאין נגיד זרם שורט סרקט, ואפשר לעשות כל מיני דברים אחרים כדי לגרום לשערים האלה להיות מאוד מהירים. אחת הבעיות שלהם זה שההספק שלהם היה מאוד גבוה, וההספק היה גבוה כי יש בעצם 100% סיכוי שאנחנו נטען את המוצא, מה שבסימוס אם לא שינינו את הכניסה באותו מחזור שעון אז לא יהיה שינוי, ואז אם אין שינוי אין צריכת הספק. פה למשל אם יש לנו כניסות שגורמות לאפס במוצא, אז בעצם כל מחזור שעון אנחנו נטען את המוצא, נפרוק אותו. נטען את המוצא, נפרוק אותו, בלי שעשינו שום שינוי בדאטה, וזה חבל כי זה מבזבז המון הספק. אבל בעצם הסוג הזה של השער הוא היה מצוין לעשות טרייד אופים בין מהירות לבין הספק. זה גם מסבך מאוד את התכנון, כי ראינו למשל שאי אפשר לשרשר שערים כאלה,
ואז אמרנו, טוב, אז נשים פה אינוורטר, ואז מותר לשעשר את זה, וכל הדבר הזה ביחד קראנו דומינו, אבל דומינו הוא רק ידע לעשות פונקציות חיוביות, ואם זה פונקציה בלתי מהפכת, אז אי אפשר לעשות סט אוניברסלי, ואז זה עוד יותר מסבך לנו את התכנון, ואז אמרנו שאפשר לעשות NP, שניקח אחד כזה, ואחד עם פול אפ במקום פול דאון, אבל כל הדברים האלה מאוד מסבכים את החיים שלנו, שהיו פשוטים עם סימוס, ולכן לוגיקה דינמית, באמת השתמשו בזה במיקרופרוססורים, בקריטיקל פאטס, במקומות הכי קשים, אבל זה לא דבר שרצוי להשתמש בו, משתמשים בו רק עם חייבים וממש עם פינצטה. מה שכן, העניין הזה של טעינה דינמית של איזשהו קיבול זמני, שזה מחזיק את המידע רק לזמן מסוים, כי הרי בירידת שעון הבאה, המידע שהיה אגור פה הוא כבר הלך, הוא כבר לא ולידי, אז זה קונספט שמשתמשים בו הרבה, ולמשל עוד פעם היום בסוף השיעור נלמד על דירם, וזה עובד בעצם באותו בעצם הנחת יסוד. זה דיינמיק רם, זה דיינמיק לוג'יק, לא סתם יש להם את אותו שם. אוקיי, אז מה שנעשה היום בהרצאה הזאת, אנחנו נעשה באמת מבוא, לא ארוך מדי ולא מעמיק מדי, בלוגיקה סקוונציאלית, כלומר טורית, שעובדת עם שעון ועובדת עם זיכרון וכל מיני דברים כאלה, ואחרי שנלמד איך עושים שערים לוגיים סקוונציאליים, גם נעבור לדבר היותר מורכב, שזה זיכרון. נראה מה זה זיכרון בעצם, שזה כבר מערכת שתומכת בסקוונציאל, ואני גם מדבר קצת על למה וכו', אבל לא ניכנס יותר מדי לעומק לדברים האלה, רק שתדעו מה זה, שפעם ראשונה תשמעו מה זה זיכרון, שבטח שאתם כל הזמן קונים את זה למחשב וכאלה, ולמדתם קורס שלם של ספרתיים ואתם לא יודעים מה זה זיכרון, אז עכשיו תדעו. גם תזכרו קצת בדברים שאולי למדתם במערכות ספרתיות או מבוא למחשבים, ויכול להיות שהלכו לאיבוד, אבל במבוא ל-VLSI באמת ניכנס הרבה יותר לדברים האלה. אז זה סדר הדברים שנלמד, אני אעבור עליהם, במקום לעבור עליהם, נעבור אחד אחד לתוך הדברים. אז בעיקרון, מה זה לוגיקה סקוונציאל טורי או לוגיקה מסונכרנת, אפשר לקרוא לזה גם. אז בעצם עד היום כל הלוגיקה שלנו הייתה קומבינטורית, וזה אומר שהיה לנו בלוק שעשה איזושהי פונקציה F של הכניסות, של I, J, לא יודע מה, קיבל את כל הכניסות האלה והוציא מוצא בהתאם לכניסות. זה היה נורא ברור, אם עשינו איזשהו שינוי בכניסה, הסתכלנו על טבלת האמת של הדבר הזה, וראינו איך השתנה בהתאם לזה המוצא. זה טוב ויפה, אבל הרבה פעמים אנחנו רוצים לעשות איזשהו פידבק. לקחת את המוצא שיצא, ובהתאם למוצא לבוא ולהכניס אותו חזרה לכניסה. הבעיה שאם נעשה את זה בצורה כזאת, מישהו יכול להגיד לי מה יקרה? מה? לצורך העניין הטבלת אמת עדיין בסדר, כי אני שואל פה אם היה אחד אחד, אז אני מסתכל, פה היה אחד ופה היה אחד, בסדר, אז הטבלת אמת זה בסדר. צריך לחכות, נכון? זאת אומרת, יש פה עניין של מרוץ. זאת אומרת, השאלה, מי מגיע קודם? המידע שהיה פה, או האם המידע הזה חלחל כל הדרך וסיים את הדבר שלו עד שהמידע החדש הגיע? יש פה איזה עניין של מרוצים בין דאטה, זה קשה לנו מאוד לדעת מי יעבוד יותר מהר וכו', ולכן זה בעצם מאוד דומה ללעשות כביש, מלא מערכת כבישים ולא לשים רמזורים. ולהגיד, אוקיי, המכוניות שנוסעות בכביש החוף נוסעות יותר מהר מהמכוניות שנוסעות, לא יודע מה, באיזושהי חצייה של כביש החוף, אז נסמוך על המזל שההסתברות נמוכה, שאלה שהם עוברים לא יפגעו באלה שחוצים, או משהו כזה. וכפי שאתם יודעים, זה דבר כזה לא יכול לקרות, ולכן חייבים להכניס רמזורים. אז בעצם זיכרונות בלוגיקה סקוונציאלית הם כמו רמזורים. הם עוצרים את המידע, הם בעצם, המידע יוצא פה מהמוצא, מגיע לכניסה למה שנקרא רגיסטר, ואנחנו נלמד על שני סוגי רגיסטרים, פליפ-פלופ ולאץ', אוקיי? מחכים בעצם כאן עד למחזור שעון הבא שהוא מסנכרן את כל הדברים האלה, ורק אז הם עוברים לצד השני, והמידע הבא צריך להגיע לפה ולחכות לרמזור הבא. אוקיי?
אז בעצם הלוגיקה הסקוונצ'לית הזאת זה איזשהו יחידת זיכרון שאנחנו מוסיפים ללוגיקה קומבינטורית, כי זה לוגיקה קומבינטורית רגילה, פונקציות רגילות כמו ש כמו שהשתמשנו בסימוס רגיל, רק צריך להוסיף להם את העניין הזה של העצירה. אני עוצר בשנייה לוודא שהקלטתי, כי פתאום קיבלתי חררה שאולי לא, כן, אז כן הקלטתי, בסדר. אוקיי, טוב, שאלות לגבי לוגיקה סקוונצ'לית? אז בעצם הדבר הנוסף שאני רוצה להזכיר, והייתם אמורים ללמוד בלפחות איזשהו קורס כמו מבוא למחשבים, ואולי חלקכם תעשו CPU שאתם עושים עכשיו ותראו את זה, זה בעצם היררכיה של זיכרון, וזה איזה משהו שהאמת היא ברמת אבסטרקציה מעל הקורס הזה, מעל תכנון מעגלים, אבל הסיבות להיררכיית זיכרון נובעות בין היתר ואולי בעיקר בגלל המימוש ב-VLSI של הדברים. אוקיי? אז בדרך כלל מציירים איזושהי פירמידה כזאת של זיכרון. כאשר מה שרואים בפירמידה, שהכיוון הזה זה מהירות. אוקיי? ככל שהזיכרון יותר גבוה בפירמידה הוא יותר מהיר. אבל הכיוון הזה בעצם זה הגודל. גודל. קוראים לזה באנגלית density. עכשיו, האם תרגום של גודל שווה density? ואני אגיד לכם ממש לא. מה זה density? צפיפות. אז העניין הוא שאם אני לוקח גודל נתון של שבב או משהו כזה, השאלה כמה זיכרון אני יכול להכניס אליו, כי נניח אני ממלא את כולו בזיכרון. ולכן, כן, גודל וצפיפות בדיבורים על זיכרון הם אותה משמעות. ככל שיותר צפוף, אני מכניס יותר ביטים לתוך הדבר הזה. אוקיי? ובראש הפירמידה מי יושב? לא, בראש הפירמידה יושב בעל הקש, ה-CPU. כשה-CPU הוא הצרכן, בסדר? הוא הלקוח. זה לא חייב להיות CPU, זה יכול להיות קונטרולר מכל סוג אחר, או איזושהי מערכת, מערכת כזו או אחרת שמשתמשת בזיכרון לסיבה זו או אחרת, ואני לא נכנס ללמה. הכי גדול, נפוץ ומוכר זה ה-CPU, ואולי הכי מורכב גם. בסדר? אז ה-CPU יושב למעלה והוא צריך זיכרון. הוא כל הזמן, לא יודע, הוא צריך לעשות, לקחת רגיסטר, כאילו לקחת איזשהו מספר מסוים ולחבר אותו עם מספר אחר. את החיבור עצמו עושים ב-CPU, אבל קודם צריך לשלוף אותו, את המספרים האלה מאיפשהו, כמו שתכנתתם במיקרו מחשבים או במבוא למחשבים, וזה נמצא בזיכרון. והעניין הוא שהכי טוב היה שהיינו לוקחים את הזיכרון שהוא הכי קרוב, בדרך כלל קוראים לזה register file, ובאמת במיקרו מחשבים אתם תכנתתם את הרג'יסטר פייל, וזה בסייקל אחד של הקלוק במהירות גבוהה, בצורה אפילו אולי בחלקיק סייקל, ה-CPU היה מסוגל לקחת מהרג'יסטר פייל, אולי לכתוב אליו חזרה באותה פקודה, באותו מהלך של ה-CPU, וזה הכל היה טוב ויפה. אבל נגיד ממיקרו מחשבים, מה הייתה הבעיה הכי גדולה ברג'יסטר פייל? מה? הוא היה קטן, היו לכם, לא יודע, 8 אוגרים או משהו כזה. מה? זה לא הפריע, אבל עשיתם סיבובים באוויר כדי להשתמש רק במספר קטן מאוד של אוגרים. למה? כי האוגרים האלה, הרגיסטרים, הם גדולים והם יקרים, וכל החיוות אליהם וכל התכנון שלהם הוא כאילו מאוד, הוא מאוד יקר, אוקיי? גם ה-CPU הזה, לשים לידו הרבה מאוד ביטים זה קשה, וצריך לשים לידו לוגיקה. קיצור, כדי לגרום למשהו להיות עם התנגדות וקיבול מספיק קטן בינו לבין הדבר הזה, ולעבוד במהירות גבוהה וכולי, אי אפשר לשים הרבה וזה נורא יקר. ולכן באמת בארכיטקטורה של מחשב כמו Pentium או כמו ARM או כל מיני, או MIPS בטח אתם לומדים ב-CPU, הם קובעים באמת מה הרגיסטרים בדיוק, ואין יותר רגיסטרים מזה. זה מה יש, אוקיי? ועם זה משתמשים, וזה הזיכרון הכי מהיר. והוא יקר, ותכף נראה איך מייצרים רגיסטרים כאלה, שהם פועלים בצורה מאוד שקופה עם הלוגיקה. בסדר? אבל אז אנחנו צריכים בדרך כלל לשמור לפחות זמנית דברים בזיכרון יותר גדול עם יותר מקום. ובשביל זה שמים את הרמה הבאה,
שבדרך כלל, היום לפחות, זה לא כזה קונספט ישן, זה רק 20 שנה או משהו כזה קיים, אולי קצת יותר, שנות ה-70, משהו כזה, מה שנקרא קאש. ומה שיותר מעניין אותנו, אז רק אני אגיד לכם, זה בדרך כלל נעשה בפליפ פלופים, אוקיי? שזה סוג של שער לוגי, וקאש זה בדרך כלל נעשה ב-10, שכפי שאתם רואים, המהירות שלו גבוהה, אבל הגודל שלו קטן. גודל אפשר להגיד שזה אומר גם מחיר, בסדר? אם המחיר היה נמוך, אז היינו עושים את זה יותר גדול, אבל כשהמחיר גבוה אנחנו עושים את זה קטן, בסדר? אז הקאש הזה הוא ב-10, וקאש כזה, מי יודע מה זה קאש בכלל? מה? מטמון, יופי, אבל מה זה תכלס, מה זה עושה? נכון, זאת אומרת, מנסים עם כל מיני שיטות לנחש מה המידע שנשתמש בו בקרוב, אוקיי? ואז שמים את המידע הזה, שהוא עוד פעם מוגבל מאוד בגודל שלו, שמים את המידע בקאש, כי הוא מאוד מהיר, אבל הוא מוגבל בגודל. אז מנחשים מה יהיה, שמים את זה שמה, וזה מחכה בצד, בסדר? כל הזמן נשתמש בו. זה כמו קליפבורד, לא יודע, בווינדוס. במקום ללכת ולהעתיק עוד משהו ולהדביק אותו כל פעם, אם אני יודע שאני הולך להשתמש בזה הרבה, אז אני אעתיק אותו מראש, ואז אני כל הזמן אשתמש בו עם הקונטרול V או משהו. וכשאני צריך משהו אחר, אז אני צריך ללכת, להעתיק אחד אחר ולשים אותו בקאש הזה. שימו לב, היום הבינו שקאש גם צריך להיות היררכי, וב-CPU'ים היום יש גדלים הולכים וגדלים של קאשים, שהם נקראים L2 קאש ו-L3 קאש ב-CPU'ים מאוד חזקים. והרוב נעשה ב-SRAM, האמת היא חלק גדול מכל המחקר שלי, זה על מה אפשר לעשות במקום, איך אפשר לשפר את זה וכל מיני כאלה, אבל פה יש המון עניין של טרייד-אוף בין מחיר או גודל למהירות, ביצועים ואמינות של המידע וכל מיני דברים כאלה. זה פשוט level 2 ו-level 3, זה כאילו עוד קשה, הם קצת יותר איטיים, אבל יותר גדולים. אז עוד פעם, יורדים בספיד למטה, אבל משיגים גודל יותר גדול, יורדים בפירמידה. לא, אני לא נכנס לאיך עושים את זה, עוד לא דיברתי על מה זה S-RAM ודירם. אז בצ'יפ, בדרך כלל מה שקורה היום, נניח באיזשהו CPU עם 4 קורים נגיד, אז זה יהיה מחולק כזה ככה לכמה קורים, בסדר? אז הקור הזה יהיה לו את הרגיסטר פייל שלו בפנים, ויהיה לו את ה-Level 1 קאש שלו פה לידו. לכל אחד מהם יהיה לו את הרגיסטר פייל בפנים, ואת ככה. אבל אז שמים על בערך חצי מהצ'יפ, כל האזור הזה ממלאים אותו באיזשהו L2 קאש. אוקיי? וזה כבר יהיה משותף עם איזשהו בס משותף לכולם, כי הגישה זה פחות גדול. מה שקורה בעצם אם יש מיס, אם מנסים לגשת לקאש, ואין שם את המידע שרוצים אותו, אז צריך ללכת ולבזבז כמה מחזורי שעון, זה יכול להיות... בקיצור, אז אני אנסה לדבר קצת יותר בקול, זה יכול להיות מאות וזה יכול להיות עשרות, בקיצור זה תלוי מאוד באיזה רמת הקאש זה, אבל זה יעלה בזמן שבעצם ה-CPU שלנו עומד מת ולא עושה כלום, אוקיי? אבל בכל מקרה כל הדברים האלה מוגבלים. מי יודע מה הגדלים של קאש נגיד במעבד האחרון שמישהו מכם קנה הביתה? 8 מגה זה גדול, זה איזשהו קור i7 מתקדם שעולה די הרבה. אז באמת זה ברמת המגות הבודדות ואפילו פחות מזה, ואנחנו מדברים על היום כאילו כשכל הזמן אנחנו שמים יותר ויותר. אז זה מגות בודדות, לעומת כמה גודל נגיד של הזיכרונות שאתם תוקעים בתוך ה... ג'יגות, זאת אומרת היום קונים 8 ג'יגה, אפילו אולי 16, אבל לא יודע, Windows לא רץ על פחות מ-4 ג'יגה, נכון? כאילו משהו כזה. אז זה בטוח, זה לא אותם סדרי גודל, אנחנו מדברים על מכפיל מאוד גדול, וזה באמת, זה נקרא Main Memory, אוקיי? זה נקרא Main Memory, ומי יודע באיזה טכנולוגיה עושים את זה? זה DRAM באמת, אוקיי? ואתם לא אמורים לדעת מה הדברים האלה, בעצם על כל הדברים האלה אני מדבר השיעור הזה, אוקיי? אז המיין ממורי הזה, הוא בכלל נמצא בצ'יפ נפרד, הוא לא נמצא על אותו, כל מה שהיה פה יכול להימצא היום, זה נקרא embedded, זה על אותו צ'יפ, אוקיי? embedded, זה באותו צ'יפ כמו ה-CPU, ואז תחשבו על זה שחוט, בסדר? חוט הוא ברמת המיקרומטרים,
אפילו ננומטרי, אבל מיקרומטרים. לעומת זאת, שאתם יוצאים לבורד ומחברים את ה-CPU שלכם דרך כל הפאקג' והמעברר והכל לדירם הזה, מה המרחק? סנטימטרים. זה לא אותם סדרי גודל בכלל, וה-RC של הקו הזה הוא הרבה יותר גבוה, ובין היתר בגלל זה, זה הרבה יותר איטי. ואנחנו מדברים על אלפי סייקלים שלוקח לגשת לדירם. אז זה שאנחנו יודעים מראש מה צריך להיות בקש וטוענים דברים לקש, זה פשוט חוסך לנו המון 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 זמן. אוקיי? והדירם הזה, אז עוד פעם, פה אנחנו מדברים על מגות בודדות, פה אנחנו מדברים על ג'יגות בודדות. אוקיי. קלאסית, עד לפני 10 שנים או משהו כזה, האמת היא ברוב המחשבים שלנו היום. בסדר? מתחת למיין ממורי יושב מה שנקרא סקונדרי סטורג'. שמה זה סקונדרי סטורג'? זה הארד דיסק. בסדר? שזה דיסק מגנטי, או פעם זה היה טייפים, ואולי איזשהו CD-ROM, כל מיני דברים כאלה, שהם היו פלופי, נכון? שהם בדרך כלל מכניים, הם בסדרי גודל אחרים, רובם מגנטיים וכל מיני, ושם באמת המחיר הוא מאוד מאוד זול, אבל בין היתר הגישה היא סיריאלית. זאת אומרת, אני צריך ללכת לסובב את ההארד דיסק הזה עד שאני מוצא את המקום שהחלק של הזיכרון שלי מתחיל, ואז להתחיל לקרוא ביט ביט לפי הסדר כדי להגיע לביט אחד בודד שחיפשתי אותו. אוקיי? ולכן זה מאוד איטי, זה לוקח שניות או מילי שניות או הרבה זמן עד שאני מוצא את הביט הראשון. אחרי זה זה קצת פחות זמן כשאני מתחיל לטעון אחד אחרי השני, אבל המחיר שם הוא כמעט זניח, זאת אומרת זה ממש ממש זול, ואנחנו מגיעים באמת היום לטרות שם. האמת היא שצפו את המוות של ההארד דיסק כבר לפני הרבה שנים, אבל אנשי ההארד דיסקים, Western Digital וסיגייט, יש להם הרבה מוטיבציה שלא יפילו את החברה שלהם, ולכן הם מוצאים פתרונות מדהימים באמת איך להמשיך את החיים של זה, אבל עדיין אנחנו מנבאים שזה ימות מתישהו. ובאמת המציאו משהו באמצע, שבדרך כלל נקרא SCM, Storage Class Memory, אוקיי? שמי יודע מה זה? זה פלאש, כן. אז פלאש, בגלל הירידה במחיר שלו והעלייה בדנסיטי שלו בשנים האחרונות, שאנחנו מגיעים בפלאש עד טרות, נכון? עד טרות היום. פלאש, מהרבה סיבות, ולא נדבר על זה פה, כן נדבר על זה קצת במבוא ל-VLSI, הוא הרבה יותר אמין, הוא הרבה יותר מהיר, הרבה יותר טוב מהארד דיסק, הבעיה שהוא עדיין הרבה יותר יקר, ולכן כיום בשביל כל מיני דברי ביניים שמים פלאש, או במכשירים שלא יכולים לא להחזיק את המנוע של ההארד דיסק שזולל בטריה, אוקיי? ורוצים מהירות יותר גבוהה ואולי יכולים להסתדר עם קצת פחות זיכרון, כמו הטלפונים שלכם, אז מכניסים את הפלאש בתור ה-secondary storage. בסדר? פלאש הוא, עוד פעם, ככל שאני יורד למטה המחיר יורד. מה? בסדר, אבל הלכת נגיד לקנות דיסק SSD, שמעת על זה? יש דיסק שנקרא SSD, בסדר? דיסק הזה הוא פשוט פלאש, הוא הרבה יותר קטן, הוא על צ'יפ, ברמה של עד טרה פלוס היום, אוקיי? ה-SSD הזה עולה, לא יודע, פי 10 או יותר מהארד דיסק רגיל. הארד דיסק רגיל, את קונה היום 2 טרה בגודל 3.5 אינץ', כמה זה עולה? לא יודע, 400 שקל, 300 שקל. 2 טרה האלה של SSD יעלה לך המון, בסדר? אלפי שקלים. 100 ג'יגה עולה איזה 500 שקל. כן, וזה 100 ג'יגה. כשאתה מתחיל לגדול בדנסיטי, המחיר עולה אקספוננציאלית כיום. אבל המחירים יורדים כל הזמן. זאת אומרת, אין ספק שבעתיד הקרוב מאוד, הפלאש יחליף פה. אגב, נדבר גם כן במבוא ל-VLSI על כל מיני טכנולוגיות עתידיות שעשויות להחליף ולשבור את כל המבנה הזה, אוקיי? וזה מאוד יכאב למי שמלמד כל מיני קורסים בארכיטקטורת מחשבים, אבל זה יכול לעשות באמת תהפוכות בעולם, ואני מדבר על החמש שנים הקרובות, 10 שנים הקרובות. טוב, אז שאלות ההיררכיה של זיכרון, כי זה נורא חשוב לפני שאנחנו מתחילים, כי בעצם על כל הדברים האלה חוץ משני התחתונים אנחנו נדבר היום. שאלה נוספת, מי שכבר קצת ראה את זה או שמע את זה, אתם יכולים להגיד לי מה ההבדל גס בין מה שפה למעלה למה שפה למטה?
הבדל גס, הבדל שובר כלים ביניהם. אז זה נקרא volatility, בסדר? אוקיי? נדיפות, בסדר? הזיכרונות, פליפ-פלופים, S-רמים, D-רמים, ברגע שאנחנו סוגרים את השלטר, המידע שם נעלם. לעומת זאת, פלאש והארד דיסק ודברים אחרים, הם נקראים NVM, Non-Volatile Memories, הם שומרים את המידע שלהם לאורך זמן. אוקיי? גם בלי בטריה. זה הבדל גס ביניהם, ובגלל זה גם אלה לא מתאימים בכלל להיות Storage Class Memories. סבבה. אז זה היה איזשהו מבוא חשוב שלא אני אמור לתת לכם פה בקורס הזה, אבל אני לא יודע אם שמעתם את זה או תשמעו את זה או זה רענון טוב. אני צולל עכשיו למטה לתוך מה המימושים, אוקיי? קצת. אז נתחיל עם ה-Latch, בסדר? ה-Latch זה היחידת זיכרון הבסיסית, אוקיי? קראתם לו בספרתיות לפעמים פליפ-פלופ, אבל כאילו מהיום בעצם עשיתם איזשהו שינוי, נכון? אם יום אחד תבוא ותלמדו את קורס ספרתיות, יכול להיות שתקראו לזה פליפ-פלופ, כי טכנית אולי זה השם הנכון של הדבר הזה, אבל בתעשייה פליפ-פלופ זה לא לאץ', זה משהו אחר, ותכף נדבר על זה, אוקיי? אז אני אומר לכם, אני אגיד רגיסטר או פליפ-פלופ, כשאני מדבר על משהו אחד, אני אדבר על לאץ' שהוא משהו אחר, אבל כמעט כל השמות האלה, הם יכולים להיות, להיקרא לשניים, פשוט בתעשייה, התפתחה ז'רגון שהם קוראים לאחד ככה ולאחד ככה. אז מהיום, latch זה מה שנקרא level sensitive memory. כלומר, יש לנו כניסת clock, כניסת D וכניסת Q. D זה הדאטה, Q זה המוצא. אוקיי? כאשר, וזה positive latch, בסדר? כאשר ה-clock למעלה, אז מה שנכנס ל-D עובר החוצה, transparent. אוקיי? אז אם ה-clock למעלה, וה-Q עלה, ה-D עלה, אז ה-Q יעלה, אבל רק כשזה למעלה. כשה-Latch למעלה, כשה-Clock למטה, אז הוא נסגר. אוקיי? אז הוא חסום. והוא שומר בעצם את הדבר האחרון שהיה ברגע שהוא נסגר. זאת אומרת, וזה קונספט אולי קצת מסובך כי זה פעם ראשונה אולי שתשמעו אותו, הדבר הזה דוגם את הכניסה, אוקיי? ואחד מה... קצוות, באחד מה-edges. אוקיי? באיזה edge? בעלייה או בירידה? מתי הוא דוגם את הכניסה? אוקיי, אז ידעתי שטיפלו בפח. לא, הוא דווקא דוגם בירידה. שימו לב, המידע פה, בסדר? זאת אומרת, מה הוא עושה? כשהוא סוגר את הברז, הוא שומר את המצב האחרון. סוגר את הברז זה ירידת שעון. אוקיי? אז הוא דוגם בירידה. זאת אומרת, latch פוזיטיבי, וזה נורא מבלבל, כי בדרך כלל אנחנו נראה בעוד 20 דקות או 10 דקות, אנחנו נראה שאנחנו בדרך כלל מדברים על פליפ-פלופ, שפליפ-פלופ הוא דוגם דווקא בדרך כלל בעלייה וכו', ובדרך כלל אנחנו מדברים על פליפ-פלופים, לא אוהבים את ה-latchים, אבל latch זה היחידה הבסיסית של הפליפ-פלופ, ובגלל זה אני מדבר עליו, אוקיי? ה-latch הפוזיטיבי דווקא דוגם בירידה. זאת אומרת, ברגע הזה, אני צריך ללכת למטה, להסתכל מה היה ב-D, היה פה ב-D1 ברגע הזה, זה אומר שלאורך כל המחזור שהלאץ' הזה סגור, מה חייב להיות במוצא? מה שדגמתי פה, 1. אוקיי? הלאץ' עולה עכשיו, מה קורה? אז הוא לוקח את מה שנמצא כאן, לאורך הזמן הזה, מעתיק אותו פשוט. זה עובר שקוף החוצה. ואז יש את הירידה הזאת, הוא דוגם את מה שיש פה. מה יש פה עכשיו? אפס. אז האפס הזה עובר לאורך כל המחזור הזה. ואז הלאץ' עולה עוד פעם, עכשיו הוא לוקח את מה שנמצא פה, ומעתיק את כל הבלוק הזה החוצה. רגע. כשהקלוק עלה פה, בסדר? כשהקלוק עלה פה, אז הוא דגם את מה שיש ב-D, וזה עבר ל-Q, אז זה עלה גם כן. מה? לא. כשאני אומר דוגם, אמרתי לכם, זו מילה בעייתית. למה? כי ב-Latch יש לי חצי מחזור שאני שקוף, חצי מחזור שאני נעול. אז דגימה זה רק רלוונטי לחלק שאני נעול. אני בודק מה היה בזמן שהייתי נעול, בזמן שהשעון ירד, ושם אני שומר את המידע הזה.
וכל החלק שאני עם שעון למעלה, הלצ' הזה שקוף. ואז כל מה שנכנס בכניסה יוצא במוצא, אז אני לא דוגם, אני פשוט מעביר. לפעמים קוראים לזה בגלל זה transparent latch. כי כשהוא enabled, כשהקלוק הזה למעלה, לפעמים זה enabled, כן? זה לא חייב להיות קלוק, בדרך כלל במערכות סקוונציאליות זה יהיה קלוק, אבל זה יכול להיות גם בשביל דברים אחרים סתם enable כזה. כשה-enable למעלה, מה שבכניסה זה מתג יוצא החוצה, כשה-relatch למטה זה שומר את המצב הקודם. כן. אני יכול להשתמש במידע רק כשהקלוק למעלה? לא. אז השאלה הייתה, האם אני יכול... שאלה מאוד חשובה. מתי אני יכול להשתמש במידע בעצם של Q? אז זה, בגלל זה, הלצ' הזה הוא לא כל כך פופולרי, כי זה שאלה קשה. בטוח אני יכול להשתמש בו כשהשעון למטה. כי אז אני שומר על יציבות המידע, מה שהיה בירידת שעון נשמר. הבעיה היא מה קורה כשהשעון למעלה. עכשיו המידע מותר לו להשתולל, מותר שיהיו שם גליצ'ים, כל מיני דברים כאלה, נכון? ויש כאילו, יש תיאוריה שלמה מה עושים עם זה. אני לא אוהב להיכנס לזה במבוא ל-VLSI כי אותי זה מבלבל, אבל מי שבא ומנסה לעשות מסלולים שהם אולטרה-היי ספיד וכאלה באינטל או בכל מיני חברות שמנסות באמת להגיע לביצועים הכי טובים, צריך להתמודד עם הדברים האלה, והכלים האוטומטיים יודעים להתמודד עם זה, אבל אפשר גם להשתמש במידע כשהלץ' למעלה, זה קצת מורכב, בסדר? אז זו שאלה נכונה. אבל אתם כבר יכולים להתחיל להרגיש למה אמרתי בדינמי יש איזשהו נקודה שהמידע הוא מתחיל ממנו. אז נניח סתם היינו יכולים להגיד בירידת שעון זה ה-T שווה ל-0 שלנו מפה מתחילים לעבוד. בואו לא נדבר על זה כאן, כי בלץ' זה מסובך מאוד. הסיבה שאני מראה את הדבר כאילו שהוא יותר מסובך, כי מבחינת בלוק לוגי הוא יותר פשוט, או שהוא בלוק יסודי. אז רק לגבי הטבלת אמת של הדבר הזה, אז כפי שאנחנו רואים, כשהקלוק למטה, מה קורה? אנחנו במצב של הולד, מה שהיה לפני זה נשמר בחוץ. כשהקלוק למעלה, אז כל מה שנכנס ב-D ישר עובר חוצה, אחרי TPD מסוים כמובן. בסדר? איך עושים לצ' כזה? אז עכשיו, בסך הכל, מה ש... וזה המטרה של השיעור פה, זה לצלול לגייטים כאלה. אני לא אומר לכם איך להשתמש בלצ'. אני אומר לכם איך לייצר את הלץ', כי זה מה שאתם אמורים לצאת מהשיעור הזה. לא אמרתי לכם איך להשתמש באינברטר, או איך לעשות לוגיקה. זה הייתם אמורים לבוא מזה בספרתיות, ואגב בלץ'ים ופליפלופים למדתם להשתמש בספרתיות, רק אתם בטח לא זוכרים. ולכן נזכיר לכם בהמשך. אבל מה שאני רוצה ללמד אתכם זה איך עושים את הבלוק הזה, כי אם אתם יודעים איך לעשות אותו ואתם יודעים איך להשתמש בו, אז אתם יכולים להשתמש בו. אני מניח שפעם ידעתם איך להשתמש בו, ולכן אני מראה לכם איך להשתמש. איך לעשות אותו. אז הלץ' הכי בסיסי, אוקיי? זה כזה דבר. מה זה? זה transmission gate, נכון? אוקיי? אז כשהקלוק באחד, הדבר הזה מעביר. כשהקלוק באפס, הדבר הזה לא מעביר. אז זה שלב ראשון וזה שלב הגיוני. זה מראה לנו את השקיפות לעומת הלא שקוף. מה הבעיה? שאנחנו חייבים לשמור את המידע שהכנסנו, נכון? אז הדבר הזה, זה, נראה את זה עוד כמה פעמים השיעור, קוראים לזה cross-coupled inverter או latch, בסדר? למה? כי אם אני מכניס פה 0, מה יוצא פה? 1, ואז אני מכניס פה 1, נכון? זה מקוצר, אז מה יוצא פה? 0, והדבר הזה זה כמו שרשרת אינברטרים אינסופי, אוקיי? הראיתי לכם תמונה כזאת, בערך בשיעור מספר 2 או משהו שלנו, שריג'נרטיב פרופרטי פה נורא חזק הולך, זה תחבר מלא אינברטרים, מה יקרה? הם ייקחו איזשהו אחד חלש ויהפכו אותו להיות חזק בכלום זמן, נכון? זה שרשרת אינברטרים אינסופי. יש פה משוב חיובי, תכף נראה לכם את זה עוד מעט שנדבר על SRAM, כי SRAM בנוי באותו דרך. אז כשיש לנו פה אחד בקלוק, כן? אז פה יש אפס. סבבה, זה קלוק הפוך. סליחה, זה קלוק הפוך. תאשימו את הרבה. לא משנה, יש, הלט שהראיתי לכם זה פוזיטיב, יש לט נגטיב. אז זה נגטיב במקרה הזה.
אז אוקיי, כשהקלוק למטה, אז באמת זה מעביר, אוקיי? אז בזמן שמעביר, נגיד אני מנסה לכתוב פה אחד לוגי. מה הבעייתיות שלי פה? להתערבב על החוט, מה? לא, אני יודע בוודאות שבסטדי סטייט שלי, והסטדי סטייט שלי היה מאוד מהיר, כי הדבר הזה הוא מאוד מהיר כשהוא ככה אינסוף מהפכים, הסטדי סטייט שלי הביא את זה לאפס חזק ואת זה ל-VDD. אוקיי? אז מה הבעיה שלי פה אבל? בואו נעשה סכמת תמורה, בסדר? הדבר הזה איך נראה? ככה, נכון? והדבר הזה איך נראה? ככה, נכון? אוקיי? כשאני מסתכל מצד הזה לתוך כאן, מה אני רואה? גייט, כלומר, התנגדות וקיבול, רק קיבול, נכון? אני רואה פה קבל. הוא לא מפריע לי, הוא רק צריך להעביר לו TPD. לעומת זאת, כשאני מסתכל לפה, מה אני רואה? אני רואה שער, שמה המצב של שני הטרנזיסטורים האלה? יש פה אחד לוגי, אז זה סגור, וזה חזק מזרים לאפס, נכון? כן. אז אני עושה סכמת תמורה של הבחורצ'י כזה כאן. מה שאני רואה בעצם זה NMOS, שהוא עם אחד לוגי בכניסה שלו, אוקיי? הוא מחובר פה לדבר הזה, אוקיי? והוא מנסה כל הזמן להחזיק את זה באפס, נכון? ה-NMOS הזה נלחם להחזיק פה באפס, ופתאום אני בא פה, ויש לי את ה-Transmission Gate שאני לא יודע לצייר אותו, את הדבר הזה, שהוא מנסה להכניס פה VDD. מה הבעיה? נכון, יפה מאוד. מה שאני חייב לעשות זה שזה הקונסטרוקטורה פה צריכה להיות יותר חזקה מהדבר הזה, כדי שזה לאט לאט יעלה מאפס, יגיע לפחות ל-VM של האינברטר הזה, ואז הכל יתהפך והכל יהיה בסדר. זה אותה בעיה שדיברנו עם הבלידים וכאלה, זה ריישיוד, זה בעיה של ריישיוד. עכשיו שימו לב, הדבר הזה הוא דוחף, הטרנסמישן גייט הוא דוחף, זה אותה בעיה שראינו בלוג'יקל אפורט של ה-PTL. יש פה איפשהו איזשהו אינברטר לפני, נכון? כלומר יש פה איזשהו, נניח, איזשהו PMOS שדוחף, אוקיי? ובעצם יש לנו איזשהו מערכת של PMOS וטורים NMOS ו-PMOS, אוקיי? ואתם יודעים כבר לפתור בעיות כאלה, לחשב מה העוצמה של זה, לעומת מה העוצמה של זה, לצייר את הסכמות תמורה, ולבדוק מה ה-VOL מין שלו, ה-VOH max שלו, whatever, ולמצוא אם זה מתהפך או לא. אבל מה שבטוח, שיש פה בעיה של סייזינג. אם לא נעשה סייזינג נכון, מה יקרה? לעולם לא נצליח לכתוב 1 או 0 או whatever לתוך התא הזה. בסדר? אוקיי? ולכן זה בעייתי. אני אגיד לכם יותר מזה, ככל שאנחנו מתקדמים בכל מיני פרוססים ועושים דברים יותר ויותר קטנים, הפילוג של איך יוצא דיווייס, איך יוצא טרנזיסטור אחד מול השני, הוא פילוג ענק. אני חשבתי שעשיתי W מסוים, אבל יצא לי W פלוס 10% או מינוס 10%. ואני צריך לתכנן, ועם טמפרטורות, אתם יודעים שמוביליות נורא משתנה בטמפרטורות שונות, נכון? זאת אומרת, לא טוב לי שיש את הרשיות הזה, זה רע. ולכן הלאץ' הזה הוא לא כל כך פופולרי. הוא פשוט, הוא עובד, הוא סבבה, אבל אני, יש לי מלחמה פה, בחלק הזה שאני כותב אליו, ואת זה אנחנו לא אוהבים. אז מה עושים? מישהו יכול לנחש, לתת לי רעיון, לזרוק משהו. לשפר את המבנה הזה שלא יהיה את המאבק הזה. של טרנזיסטור בטרנזיסטור, ולקוות שזה שיותר גדול ינצח. אוקיי, זה נשמע טוב. אתה אומר לבוא פה ולעשות משהו. מה? נכון. זאת אומרת, אני יכול לשים פה איזשהו סוויץ' ולנתק את המשוב הזה ברגע שאני רוצה לקרוא לתוך התא. אוקיי? וזה זה פתרון בדיוק כזה, הוא פתרון אפשרי. הפתרון היותר פופולרי, שזה אותו רעיון, אבל מה שיותר תופס, זה מה שנקרא feedback mooks, אוקיי? כן. זה שאלה טובה, למה לא לעשות רק את ה-NMOS הזה נניח?
אז זה גם סוג של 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 לץ' כזה. יש פה אבל בעיה, אמרנו שזה צריך להיות יותר חזק מהמשוב הזה, נכון? אנמוס הוא לא מעביר אחד טוב, נכון? הוא מעביר אחד חלש. לעומת זאת יהיה לו פה אנמוס שמושך למטה. אז זאת אומרת כבר שמנו לו מצב שהוא עוד יותר חלש, אז נצטרך לשים אנמוס כאן מאוד מאוד גדול. זאת אפשרות, אפשר לעשות את זה, אוקיי? אם זה תלוי מאוד במה הטרייד-אופים שלנו. טרנסמישן גייט הוא קצת יותר טוב, הוא עולה לנו ביותר טרנזיסטורים בקלוק וקלוק גג, נכון? אפשר לשים אנמוס אחד וזה גם אפשרי וזה גם יעבוד. הציור שהיה לי היה כזה, הייתי יכול להראות לכם רק עם אנמוס בודד, אבל את הטרייד-אופים אתה כבר יודע. לדחוף את האחד הזה עם אנמוס לא טוב כי זה אחד חלש, לדחוף עם טרנסמישן גייט לא כזה רע, בסדר? אז זו שאלה מאוד נכונה וזה מאוד נכון, כן. אז אמרתי שהבעיה שלי פה שאני רוצה לעשות טוגל, לשנות את המצב של מה שאני מחזיק פה, לשנות את המשוב החיובי שיש לי כאן, אוקיי? אני נלחם נגד האינברטר התחתון. אז עכשיו אני רוצה לכתוב לשם אחד, והוא מנסה לשמור פה אפס. אני צריך להתגבר עליו. אז אחד הדברים הוא, אני אנתק אותו רגע. עכשיו אף אחד לא שומר על האפס, אני אכתוב מה שאני רוצה. זה שם אותי באיזשהו מצב פלוטינג לרגע, זה לא כזה טוב, אבל זאת בהחלט אופציה ויש לצ'ים כאלה. אבל הפתרון הקצת יותר טוב מזה, או הקצת יותר פופולרי וקצת יותר יקר בטרנזיסטורים וכאלה, זה לעשות פשוט מוקס, אוקיי? את הפידבק שלי אני אכניס לתוך מוקס. הקלוק שלי יהיה הסלקטור. שימו לב מה קורה, אם הקלוק שווה 1, מה קורה? הבחורצ'י כזה יוצא החוצה. ברגע שהקלוק הופך לאפס, מה קורה? זה עובר ככה ונשמר לי הדבר הזה. אבל אין פה מלחמה בין אף אחד לאף אחד. יש שאלה כזאת מה קורה בזמן המעבר אולי, אבל... מה? אני אשים פה אפס, כשזה אחד, יצא פה אפס. זה כניסה 1 ו-0 של המוקס. מה? וכל הדבר הזה, העיגול הזה, זה לץ'. זה לץ' שנקרא פידבק מוקס לץ'. רוב הלץ'ים שתתקלו בהם הם בנויים ככה. אז הלץ' הזה מורכב ממוקס, כן? ממוקס שאחד הכניסות שלו הוא פידבק של השני. זה דרך מימוש של ה... אני מראה לכם דרכי מימוש של הלץ'. אנחנו יודעים מה הלץ' צריך לעשות. עכשיו ראינו מימוש אחד, עכשיו אני מראה לכם מימוש שני שהוא יותר טוב. זה המימוש שלו ברמת... זה הדבר הזה בטרנזיסטורים. אפשר לקחת כל מוקס שאתם יודעים לעשות ולעשות את זה, אבל זה הפופולרי. אמרנו שמוקס הרבה פעמים עושים אותו עם טרנזמישן גייטס. הבטחתי לכם שלמרות שטרנזמישן גייט הוא לא שער דיגיטלי כזה טוב, כן, בפטנט הזה משתמשים בו לתכנון מעגלים. אז הנה למשל הראיתי לכם עכשיו שתי דוגמאות שמשתמשים ממש בטרנסמישן גייט. אז שימו לב, זה ששמתי פה אינוורטר ושמתי פה אינוורטר, למה זה היה טוב? למה בזבזתי 4 טרנזיסטורים? נכון, כדי לגרום לדבר הזה להיות דיגיטלי. עכשיו אני באמת יכול לשים קופסה שחורה ולהביא אותו למישהו, תעשה מה שאתה רוצה עם זה. לא צריך לדאוג איך אני מחבר, איך פה, איך שם, לא. איך קח את זה ככה? כן, רק לחבר לככה, רק לשרשר כמה כאלה, לא, קח את זה. אז ככה הקף, בדרך הזאת עברתי על הבעיות האלה, אוקיי? ובעצם מה שמימשתי, החלק הזה זה מוקס, וזה הפידבק שלו, זה מוקס, וזה הפידבק שלו. בסדר? לא, כל הדבר הזה, זה בדיוק זה. אוקיי? שאלות לגבי זה? לפני הפסקה אני אסיים עם הלצ'ים. אז שימו לב, נסתכל על איך אפשר לחסוך בטרנזיסטורים, כי דיברנו עכשיו על המון המון טרנזיסטורים והיה כמה קלוקים, היה קלוק וקלוק גג שהיה צריך להביא לשם וכל מיני בלגנים וזה יקר. אז בוא נראה אם יש דרך לעשות את הדבר הזה ממש פשוט, ואז אנחנו חוזרים למה שלמדנו שיעור שעבר. מה למדנו? לוגיקה דינמית. אז למה לא להשתמש בלוגיקה דינמית פה? הלאה,
תראו, אפשר לעשות את הדבר הזה, רק הרבה יותר פשוט. במקום שהארבעה טרנזיסטורים האלה ישמרו את המידע, נשמור את המידע על הקיבול הפרזיטי שיש פה. אוקיי? אפשר גם לוותר על אחד מהמוספטים האלה, ורק לעשות את זה עם, נגיד, עם NMOS, אבל אז מה ישמר פה? בתור אחד לוגי? VDD מינוס VT. זאת אומרת, זה אומר שהסווינג שלו יהיה 0 עד VDD מינוס VT. זה בסדר, כי יש לנו פה מהפך, שהוא משלים אותו. אז בסופו של דבר מקבלים משהו דיגיטלי. מה הבעיה? שהמידע, ה-noise margin שלי הם יותר קטנים, והמידע נשמר למעט זמן. כי יש זליגות, יש כל מיני דברים שיכולים לפגוע לי. זה רגיש לגליצ'ים וכל השאר. אפשר לשים פה גם איזשהו כזה, אבל אולי אז אנחנו מכניסים עוד פעם את הבעיה של האשים. בקיצור, ראיתם עם הדברים שלמדנו בתור שערים לוגיים, אבל זה לימד אתכם קונספטים של איך להפעיל טרנזיסטורים במעגלים שונים, אנחנו יכולים לעשות עוד כל מיני דברים. אז הנה, בנינו לצ' דינמי. האם זה פופולרי? עוד פעם, יש פה טרייד אוף של, נגיד, שטח מול כמה המידע הזה רגיש, אמין וכו'. זה לא סטטי, זה דינמי עכשיו, הוא רק קיים למשך זמן מסוים. בעייתי, צריך לעשות לו ריפרשים. אבל אולי זה טוב. בסדר? שאלות לגבי הדינמי? השטח קטן, אבל זה דינמי. יש לזה זמן מוגבל. אם אני שם רק VDD מינוס VT, אז אין לו סווינג מלא. כאילו, כל מה שלמדנו על שערים דינמיים. אפשר לחשוב על אם זה יותר מהיר או פחות מהיר מהקודם. כנראה שזה קצת יותר מהיר אפילו. בסדר? ויש פה מלא טרייד-אופים. מה הגודל של הקיבול הזה? לא יודע. האם זה גדל או קטן ככל שאני עושה סקיילינג לטרנזיסטורים? זו שאלה שאני מתמודד איתה היום במחקר שאני עושה. בסדר? אז יש פה המון המון טרייד-אופים, אבל זה שאתם עכשיו יודעים שיש את שלושת התצורות האלה נניח, אז אתם יכולים לחשוב מה האפליקציה, מה הדרישות שהבוס שלכם או הלקוח שלכם אמר שהם רוצים, ולחשוב על איך אתם מממשים את הדבר הזה, ומביאים לו בסופו של דבר, דבר שעובד טוב, אמין ועומד בכל הדרישות שהוא ביקש. במחיר הכי נמוך, מהירות הכי גבוהה והספק הכי נמוך. בסדר? שיטה אחרת נורא מעניינת, אוקיי? ודי שימושית, וחוסכת בטרנזיסטורים, אבל היא גם כזה חצי דינמית, זה נקרא C2MOS. המבנה הזה מוכר? כי אם לא, אז כנראה שתצטרכו עוד לחזור על ההרצאות הקודמות. כמו מה? אתם ראיתם בדיוק את המבנה הזה אפילו. באיזה שער לוגי ראינו את המבנה הזה בול? אני שומע יורים באוויר. לא דימוקס. נו, לימדתי אתכם לפחות 20 דקות על השער הזה. תן כיוון, זה שער לוגי מסוג סימוס, אבל לא סטנדרטי. טרי-סטייט, יפה מאוד. זה בדיוק המבנה של טרי-סטייט, רק במקום קלוק וקלוק גג, מה היה פה? קראנו לזה enable ו-enable גג, אוקיי? והעניין הוא שבמצב הזה שלא היה לנו enable, אוקיי? אז מה קרה לשער הזה? איזה מצב לוגי היה לו? למה זה היה טרי-סטייט? אוקיי, אני אזכיר לכם. אם שני הטרנזיסטורים האלה מוליכים, אז בסכמה התמורה שלנו מה אנחנו מקבלים? אינברטר, נכון? זאת אומרת, אם ה-enable או ה-clock שווה, במקרה הזה, clock שווה 0, בסדר? אז אנחנו מקבלים אינברטר רגיל. זה טוב. אמרנו שזה טרי-סטייט, כי אם אנחנו במצב הלוגי ההפוך שקלוק שווה במקרה הזה 1 או אנייבל ששני אלה סגורים, אז כשאני מסתכל מפה מה אני רואה? אני רואה היי-זד, אני רואה R-out שווה אינסוף או משהו כזה, שזה שווה להי-זד. וזה היה טוב, כי אם חיברתי על אותו בס עוד אחד כזה, אז יכולתי לבחור רק אחד מהם, והשני הוא זה שכאילו כל השאר לא יפריעו.
אבל במקרה שאין לי אחד אחר על הבאס, ואני רוצה פה דווקא לחסוך בטרנזיסטורים או לא יודע מה, אז במקרה הזה, כשהקלוק היה נמוך במקרה הזה, העברתי את המידע שלי או ככה או ככה, ושמרתי פה או 1 או 0, ואז כשסגרתי את אלה, אז מה קרה? המידע הזה נשמר כתלות בליקד של הקבל הזה לאדמה. זאת אומרת, הצלחתי ליצור איזשהו לטש. אז זה עוד דרך שנדמה לי IBM המציאו אותו, ונראה תכף למה, כאילו אחרי הפסקה, נראה למה הדבר הזה היה מאוד יעיל. אוקיי? יש עוד סוג של לטש אחרון, שהוא הרבה יותר מורכב, ואני רק זורק אותו פה כי הוא רלוונטי עוד פעם לאחרי ההפסקה. אחת הבעיות עם כל השערים שראינו עד עכשיו היה בהם קלוק וקלוק גג. ומה הבעיה עם קלוק וקלוק גג? מה? בדיוק, צריך שיהיו מסונכרנים. אוקיי? כשאני מכניס קלוק לתוך אינברטר, אז קלוק וקלוק גג, הם בוודאי יש ביניהם איזשהו הפרש פאזה, נכון? וזה לא טוב, כי יכול להיות מצב שגם קלוק וגם קלוק גג למעלה, או גם קלוק וגם קלוק גג למטה. ואז אני אף פעם לא יודע אם התכנון שלי נכון, כי תמיד בניתי על זה שהם בדיוק הפוכים אחד לשני. ולכן היו כל מיני ניסיונות ליצור לצ'ים, ובעיקר פליפ-פלופים, שאמרתי לכם שזה לצ' מורכב קצת יותר, שיש להם רק קלוק בודד, ו-TSPC זה True Single Phase Clocked Latch, זה סוג של דבר כזה, אוקיי? שמה שבעצם קורה פה, בוא נראה שאני לא אתבלבל, אם קלוק שווה 1, אז מה אני מקבל בשלב הזה, בדרגה הזאת? Inverter, אז אני מקבל פה In-Gag, אוקיי? ובעצם פה יש לי את אותו דבר, אז קלוק שווה 1, נכון? מה אני מקבל פה? את In. אז בקלוק שווה 1, אין עבר לאוט, עד כאן עשינו חצי מהלאץ', אוקיי? בחצי השני, קלוק שווה לאפס, אוקיי? אז הפול דאון שלי סגור, נכון? אז מה זה אומר? שאם אין שווה 1, אז מה קורה? אם אין שווה 1, אז לא, אז לא יודעים מה קורה פה, אז יש הייזר. אז נשמר, נשמר דינמית מה שהיה קורה. אם אין שווה 0, אז זה טוען ל-1 לוג. אז יש לי או מה שהיה קודם או 1 לוג. אוקיי? אם זה 1 לוגי, בסדר? ועכשיו קלוק שווה ל-0, ה-1 לוגי הזה סוגר את זה ופותח את זה. אבל זה סגור כבר, כי יש לו 0 פה, נכון? אז הוא בוודאי לא שינה מצב. אם היה פה 1, אם הדבר הזה נהיה 1 לוגי בזמן שהיה פה 0, אז לא השתנה פה המצב בחוץ. אם היה פה 0 לפני זה, אוקיי? אז זה פתוח, נכון? וזה 1. בסדר? אבל מה היה פה לפני כן אם יש פה 0? היה פה כבר 1, אז בסדר. אז זה פשוט שמר על המצב. זאת אומרת, הדבר הזה מממש לאץ' בסופו של דבר, קצת בצורה מסובכת, ועשה את זה בלי קלוק וקלוק גג. אוקיי? אז זה איזשהו פטנט שניסו אותו. עכשיו בואו נצא להפסקה ונחזור ונדבר על הפרקים הבאים. חבר'ה, אני כבר אומר לכם, זה קורה כל שנה בעצם, שיש את הפורום במודל הזה, ה-iLearn פעם, זה נהיה מאוד פופולרי לקראת תקופת מבחנים, אבל באמת תנצלו את זה כדי לשתף מידע בין כולם. מסתבכים עם איזשהו משהו, לא מבינים למה פתרון, סטודנט, מרצה, אני, לא יודע מה, יצא ככה, תשאלו את החברים שלכם, תשתפו מידע, תעזרו. אל תעשו כמו במעבדת אנלוגים, כשיש לכם מלא חברים שיושבים לידכם, ואתם שואלים את המדריך כמה הגודל של הנגד הזה. כאילו, ואז אתם מצפים שהמדריך יהיה מרוצה מכם. שאלו את החבר שלכם והמדריך לא ידע שלא התכוננתם. טוב, בקיצור, אז אחרי שלמדנו מה זה לאץ', אנחנו עוברים ליחידה שהיא הרבה יותר לצורך העניין במבט ראשון חשובה, כי בסופו של דבר רובכם
כשתעבדו בסופו של דבר בתעשייה, תתעסקו עם פליפ-פלופים ולא עם לצ'ים. אוקיי? פליפ-פלופ או רגיסטר, שניהם אני קורא אותו שם, וכמו שאמרתי לכם, גם אפשר לקרוא לפעמים ללצ' פליפ-פלופ ורגיסטר, כמו שאני לפעמים קורא לאינברטר באפר, אותו סגנון של של טעויות בשמות או של בלבול בין השמות. אבל פליפ-פלופ בדרך כלל, ב-90% מהזמן בתעשייה, זה כמו לצ' רק במקום שהוא מופעל על ידי level, על ידי רמה לוגית, הוא מופעל על ידי edge. אוקיי? זאת אומרת, הפליפ-פלופ הזה, ועכשיו ההגדרה תהיה הרבה יותר ברורה, הוא דוגם ב-edge, בעליית שעון. בסדר? פליפ-פלופ פוזיטיבי, פליפ-פלופ נגטיבי בירידת שעון. אבל פליפ-פלופ שמסומן ככה, בלי איזה עיגול פה ליד הקלוק, הוא, מה שהוא עושה, אנחנו מחפשים את כל העליות שעון, מסמנים כזה קטנצ'י, ובנקודות האלה הוא דוגם את הכניסה ומעביר אותו למוצא. כל שער הזמן, מה המצב של הפליפ-פלופ? נעול. אוקיי? בסדר? הוא כמו רמזור שלשנייה מעביר ירוק ואז שומר את המצב. בסדר? אז אנחנו באים, מסמנים חץ קטן כזה, מסתכלים מה ה-D, ה-D הוא 1, אז יש פה 1, וה-1 הזה יישמר עכשיו לאורך כל המחזור. אתם רואים שה-1 הזה נשמר לאורך כל המחזור. יש עוד עליית שעון, בודקים מה ה-D, 1, אז עוד פעם, ה-1 הזה יישמר עכשיו לאורך כל המחזור. מחזור שלישי כאן, הייתה עליית שעון, מודדים מה ה-D, מה ה-D? 0, אז הפליפ-פלופ מעביר 0 לוגי, וזה נשמר לאורך כל המחזור. בסדר? מבחינת טבלת אמת, אוקיי? יש, כשיש 0 ו-1, יכולים להשתולל כמה שהם רוצים בכניסה. הכניסה הזאת יכולה לעשות פה מה שהיא רוצה. זה יהיה סגור, נעול, לא יראו את זה. רק מה שקורה בזמן המעבר ממש, זה מה שעובר למוצא. בסדר? זה D-flip-flop. עכשיו, כשלימדו אותי את ה-D-flip-flop הזה בספרתיות, אמרתי, מה זה הדבר הזה? הוא לא עושה כלום. הוא מעביר את הכניסה למוצא. אבל כפי שאתם רואים, מה שיותר חשוב, הוא עוצר מכל מה שקורה לפני הכניסה לעבור. הוא לא נותן למכוניות האלה להיכנס לכביש בזמן שמכוניות מהכיוון השני עוברים. כן. אז יש כל מיני סימונים בכל מיני, אתה יודע, אתה מקבל איזשהו סט של מישהו שהחליט לסמן ככה וככה הוא מסמן. אני אוהב את הסימון של לץ', לא יודע למה, של לץ', בסדר? מסמנים כזה ככה, זה D וזה Q, ופליפ-פלופ רוב הזמן מסמנים באמת ככה, קופסה כזאת שיש לו כזה כניסה של הקלוק, בסדר? אבל לא יודע לתת לך תשובה, גם מוספט יש איזה 100 דרכים לסמן אותו, כל קבוצה מסמנת אחר. במבחן לא שיהיה ברור, או שלא תשאלו ואני אבין שזה לא ברור ואני אכתוב על הלוח, בסדר? בסדר? הבעיה אגב הרבה יותר רלוונטית במבוא ל-VLSI כשנדבר על זה הרבה. אוקיי? פה לא יודע כמה נסמן לצ'ים ופליפ-פלופים, אולי כן. בכל מקרה, זה הפליפ-פלופ, בסדר? עכשיו, השאלה שנשאלה לפני כן הרבה יותר פשוטה. מתי המידע ולידי? כל הזמן, חוץ מבזמן שמסביב לעליית השעון, אוקיי? לא נדבר על הזמן הזה היום, כן נדבר עליו הרבה במבוא ל-VLSI, זה זמנים חשובים, קריטיים, הם דברים מאוד חשובים, אבל זה באמת סיפור שלם, הרצאה שלמה, עניין, פה אתם רק מכירים לאט לאט את הבלוקים. אוקיי, אז איך אני מייצר את הדבר הזה? כי זה מה שמעניין אותנו, איך אני מייצר כזו יחידה? אז האמת היא שזה די פשוט, זה שיטה שנקראת master slave. לוקחים שני לצ'ים, אחד מהם הוא פוזיטיב, אחד נגטיב, ומחברים אותם אחד לשני. אוקיי? ברגע שעושים את זה, אז אני יכול להגיד בערך, כל אחד מהם הוא דוגם במצב אחר. אחד מהם דוגם בירידת שעון, אחד מהם דוגם בעליית שעון. רק כשיש חפיפה בין הדגימות, החפיפה הזאת תקרה, אוקיי? ולכן, זאת אומרת, או החפיפה בין הזמן ששני הלצ'ים האלה הם טרנספרנט. המצב היחיד זה או בעליית שעון או בירידת שעון, תלוי אם שמים נגטיב פוזיטיב או פוזיטיב נגטיב, ולכן אנחנו מצליחים לייצר את זה. זאת אומרת, אוקיי, בוא נניח שהקלוק שלנו פה הוא למטה, מה קורה? ה-D בא, עובר לפה,
אבל הקלוק למטה, אז אנחנו נמצאים במצב הזה, נכון? אז המידע נתקע פה. D נתקע פה, נתקע פה, נתקע פה, מחכה. שעון עולה, בסדר? שעון עולה, מה קורה? הלצ' הזה עובר לפה, זאת אומרת, אם היה פה 0, לא משנה עכשיו מה יקרה ב-D, מה יישאר פה? 0, נכון? אבל עכשיו שעון למעלה, ולכן עברנו למסלול הזה. ולכן מה יצא מפה? 0. וזה יכול להמשיך להשתולל, ומה יהיה פה? 0. שעון ירד עוד פעם. בסדר? שעון ירד עוד פעם, מה קרה לבחורצ'יק הזה? עבר למצב הזה. אז זה לא משנה מה יקרה פה, ואחרי זה יקרה פה. מה יהיה פה? 0. עד מתי? עד לעלייה הבאה, נניח שבינתיים זה השתנה ל-1, זה השתנה ל-1. בעלייה הבאה של השעון, אז זה יהפוך להיות 1, כי אנחנו נעבור למסלול הזה. אוקיי? אז מה עשינו? לקחנו שני לצ'ים, פשוט שרשרנו אותם. אחד מהם הוא המאסטר, אחד מהם הוא הסלייב. בסדר? וזה נקרא מאסטר סלייב רגיסטר או פליפ פלופ. וזה הדרך הכי מקובלת לייצר פליפ פלופ. בסדר? שאלות לגבי זה? השימוש של הדבר הזה זה בעצם דגימה, אוקיי? זה דוגם מידע ושומר את המידע הזה לאורך מחזור שעון שלם. הקודם היה בעייתי, כי הוא דגם מידע ושמר אותו רק לחצי שעון, וחצי שעון הוא היה שקוף. וזה אומר שהיה שם אפשרות שכל מיני מידע יעבור בזמן שהוא שקוף, שזה מסבך לנו את החיים, גם אפשר להשתמש בו. הוא מאוד יעיל. הוא תופס הרבה פחות טרנזיסטורים, בעצם חצי מהדבר הזה. אבל הוא הרבה יותר מורכב. במבוא ל-VLSI שוב פעם, אנחנו נלמד איך להשתמש לפחות בפליפ-פלופ. אולי אם יבוא לי גם ללמד אתכם איך להשתמש בלאץ', שזה הרבה יותר מורכב, והרבה פחות נפוץ, כי זה, כי מהנדסים כמונו עשויים להכניס בגים בגלל השימוש הבעייתי בלאץ'ים. אוקיי, אז המימוש של הדבר הזה, כפי שאתם רואים, זה בסך הכל אותם MOOCs-based latch ששרשרנו שניים ביחד. אוקיי? מה בעצם ההבדל בין ה-MOOCs-based latch הנגטיבי לפוזיטיבי? כן, כן, אבל מה ההבדל אם אני לוקח את ה-MOOCs שלי? יש לי 0-1, זה סלקטור, אוקיי? ויש לי שתי כניסות ומוצא. אני עשיתי ככה ויצרתי משהו, או פוזיטיבי או נגטיבי. איך אני מייצר את השני? נכון. אז אני אקח את אותו דבר, 1-0, ולא שמתם לב בציור הקודם, אבל אני פשוט מחבר ככה. בסדר? אז בסך הכל אני לוקח אחד כזה, אחד כזה, ומשרשר ביניהם. אוקיי? ואז אני מייצר או פליפ פלופ שדוגם בעליית שעון או פליפ פלופ שדוגם בירידת שעון. לא יודע, אתה עשית הסתכלות לבד. אני בטוח שגם אם אני אסתכל עכשיו 20 שניות אני אתבלבל. אבל נראה לי נגטיב פוזיטיב זה בעלייה. אוקיי. אז עכשיו העניין הוא פה שהדבר הזה הוא מה אתם יכולים להגיד מהסתכלות מהירה על המבנה הזה? שהוא? הרבה מאוד טרנזיסטורים. נדמה לי שיש פה 22 טרנזיסטורים. זה מאוד מאוד מורכב וגדול, זה הרבה יותר מאותו אינברטר של שני טרנזיסטורים, וזה יקר. ואמרתי לכם, וכמה ביטים הדבר הזה שומר? אם זה הזיכרון שלי? אחד. זאת אומרת, השקעתי המון המון שטח כסף, לא יודע מה, בשביל לשמור ביט אחד, ואם אני רוצה לעשות ג'יגות, חבל על הזמן. זה, ותדעו לכם שהרבה פעמים שאתם לוקחים צ'יפ, בסדר? הרבה מהשאלה היא לא כמה טרנזיסטורים יש בצ'יפ, כי זה באמת לא מעניין אף אחד לצורך העניין. הרבה פעמים זה או הגייטים, בסדר, אבל יש NAND ונוט וכאלה, ואתם יודעים מה, גם הם אולי בגודל זניח. הרבה פעמים נותנים את הגודל כדי לקבל סדרי גודל של הצ'יפ, אומרים כמה פלופים יש בצ'יפ. אוקיי? כי הפלופ הזה, אם אתם מסתכלים עליה, יכול להיות שככה נראה אינברטר, אבל פלופ יכול לראות כזה דבר, אוקיי? הוא ממש גדול, הוא תופס שטח, יש פה פינים שצריכים להגיע אליו, קלוק שצריך להגיע אליו, זה דבר שגורם לדיזיין שלנו להיות מורכב ומסובך.
אז וזה באמת בגלל כל הטרנזיסטורים, ובעיה לא קטנה אחרת זה שהקלוק לוד, הגייטים שהקלוק רואה פה זה 8 גייטים. מה זה אומר מבחינת הקלוק? הרבה דילי, או למה אמרת דילי? בגלל הקיבול, נכון? הרבה קיבול. מה אולי יותר חשוב בקלוק מאשר הדילי, שזה גם מאוד חשוב? האספק, כי יש לו אקטיביטי פקטור אחד, כל מחזור הוא טוען ופורק את הקיבול של 8 טרנזיסטורים, שאני עושה את זה כפול 100,000 פלופים כאלה בדיזיין, זה כבד, נכון? אוקיי. ולכן המציאו כל מיני דברים אחרים, כמו למשל, זוכרים את ה-C2MOS שהראיתי לכם לפני כן? שזה היה לאץ' בעצם, יצרתי לאץ' באמצעות רק 4 טרנזיסטורים, אז אם אני עכשיו מחבר שני לאצ'ים כאלה, אחד פוזיטיב ואחד נגטיב, אוקיי? שההבדל בעצם זה הפולריות של הקלוקים שאני מחבר. אוקיי? אני מייצר ככה פוזיטיב ונגטיב, אני משיג את אותו דבר. רק מה? הפעם כמה טרנזיסטורים נוגעים בקלוק? 4, שזה חצי, ויש לי בסך הכל 8 טרנזיסטורים ויצרתי לאץ' שלם. בסדר, גם שם הייתי צריך את הקלוק גג. ואת הקלוק גג אולי אני אנצל, זה נכון, אבל אולי גם את הקלוק גג אני אנצל להלאה. אז 10 טרנזיסטורים בשביל שיהיה עם הקלוק גג, בסדר? עדיין, זה לא 22. אוקיי, זה גם מבנה נורא רגולרי כזה, אולי אפשר לעשות אותו בלאאוט נורא יפה. בקיצור, הצלחתי לשמור פה על הרבה. מה הבעיה, מה הבעיות פה? זה גם לא טוב, אבל זה גם הייתה לי בעיה לפני כן. מה עוד? הקטע הדינמי פה. אני ב... נכון, במצב שאני בקלוק, אחד הקלוקים, אז המידע פה, המידע פה הוא בעצם פלוטינג, הוא מוחזק על משהו דינמי. ולכן יכול להיות שנכון להכניס פה איזשהו כזה, או אולי גם, לא יודע איפה להכניס אותו, יכול להיות שמפה להכניס גם כזה, בסדר? בקיצור, כל מיני מחזיקים, וזה מוסיף לי עוד קצת אולי, אולי עוד קצת עומס וכאלה. בקיצור, נדמה לי, כמו שאמרתי לכם, שזה משהו שב-IBM Power PC היו משתמשים בפליפ-פלופים כאלה, והם עובדים. אני יכול להגיד לכם שאני עשיתי איזשהו צ'יפ שהיה לאץ' כזה, לא פליפ-פלופ, והוא עבד. אז, אבל צריך להתחיל להסתכל על כל מיני דברים. האמת היא, בטח לא אמרתי לכם, אבל בשער דינמי, יש פרמטר של תדר מקסימל, של תדר מינימלי שאפשר לעבוד. נכון? כי אם אני אחכה יותר מדי זמן בין פריצ'ארג'ים, מה יקרה למידע ב-Evaluation? הוא ייעלם. אז יש תדר מינימלי. אז גם בדבר כזה יכול להיות שיש תדר מינימלי וצריך להיזהר מהדברים האלה. אוקיי? אז זה עוד סוג של רגיסטר שאני יכול לייצר. ורגיסטר נורא מעניין, האמת היא כנראה שכחתי להראות לכם את ה-True Single Phase, את ה-TSPC, אבל אם תחברו שני TSPCs כאלה כמו שראיתי לפני כן, אז עם קלוק בודד כזה אני אולי יכול להשיג פליפ-פלופ שלם. ואז אין לי בעיה שיכול להיות ששני הקלוקים למטה או שני הקלוקים למעלה ומידע יעבור לי מהכניסה למוצא, מה שאסור שיקרה בפליפ-פלופ, נכון? אוקיי, אבל דבר אחר שהוא מאוד יעיל, אבל קצת מסוכן, זה בעצם... אם אני לוקח לאץ' רגיל ואני מכניס לו פולס של הקלוק, פולס צר כזה, אז מה יצרתי? פליפ פלופ, נכון? כי רק בזמן הפולס הלאץ' יהיה שקוף, ואז המידע יעבור במשך קוונטה קטנה מאוד של זמן, שזה הגודל של הפולס הזה, וכל עוד המידע פה יציב בזמן הזה, אוקיי? וזו דרישה שאני אצטרך בכל מקרה באדג', אז יצרתי כמו אדג' כזה. ולכן הצלחתי ליצור עם לאץ' בודד ורק עם פולסים של השעון, הצלחתי ליצור סוג של פליפ-פלופ. וגם דבר כזה הוא יכול להיות מעניין, ואפשר לשחק עם הפולסים האלה, עם הרוחב שלהם, ואולי יש פה המון אפשרויות דיזיין, המון סכנה, אני לא יודע אם מישהו משתמש בזה, אבל זה גם רעיון שצריך להחזיק פה איפשהו. פולסים של שעון זה דבר שמשתמשים אומנם בפינצטה, אבל משתמשים בהם בתכנונים דיגיטליים ואנלוגיים למיניהם. אוקיי? איך לעשות פוס של שעון? לא הראיתי לכם. אולי תזכירו לי במבוא ל-VLSI ואני אראה לכם. אוקיי? אולי אני אתן לכם במבחן איזה פוס של שעון ואני אשאל אתכם מה זה ותצטרכו לצייר. כי אתם יודעים לעשות את זה, בלי שאתם יודעים. אוקיי. שאלות לגבי פליפ-פלופים?
אז תראו, השקענו יחסית הרבה בלאץ', כי ראיתם שכל מה שזה פליפ-פלופ בדרך כלל זה שרשור של שני לאץ'ים. בסופו של דבר משתמשים המון בפליפ-פלופים, בלאץ'ים קצת פחות, לפחות לא בתור יחידת זיכרון כזאת, משתמשים בו הרבה פעמים בתור איזשהו מתג כזה, נגיד שחוסם איזשהו סיגנל או מאפשר לסיגנל לעבור. ועכשיו נעבור בעצם לזיכרונות יותר נמוכים בהיררכיה. אז מה שדיברנו עד עכשיו זה ה-CPU, שיש לו גם זיכרון פנימי שהוא צריך להשתמש בו כדי לממש את את ה-FSM'ים שלו, את המכונות מצבים שלו, וגם אולי הרגיסטר פייל, תלוי מאוד, אבל אולי הרגיסטר פייל הוא בנוי מתוך על ידי פליפ-פלופים כאלה. בסדר? ועכשיו אנחנו הולכים ויורדים למטה בהיררכיה ונדבר, האמת היא, על משהו מאוד מנוון, שככה בונים פלאשים ועוד כל מיני דברים, וזה רום, שלא הזכרתי אותו לפני כן. מישהו יודע מה זה רום בכלל? כן, אבל מה זה? מתי נתקלים ברום, מתי משתמשים בו, איפה זה קיים במחשב שלכם וכו'. CD-ROM זה תשובה לא נכונה, כי נכון, CD-ROM, הסיבה שזה נקרא CD-ROM, כי אי אפשר לכתוב אליו, נכון? ה-CD רגיל, לא rewritable, אי אפשר לכתוב אליו, אז אמרו שזה read-only memory, אבל זה לא אותו, זה משהו אחר לגמרי, בסדר? אז BIOS, נכון. אז בעבר, בעצם הבוט של המחשב, הוא היה משהו קבוע, שהיו קובעים אותו בזמן הייצור בעצם, מוכרים לכם אותו עם הבוט הזה צרוב, משהו שנותן לפחות את השפת מכונה הבסיסית שאפשר אחרי זה לכתוב על זה מערכת הפעלה. לדבר הזה קראו BIOS, אני בטוח שרובכם נתקלתם בזה. היום אבל הבינו היום, כבר לפני הרבה זמן, הבינו שזה מסוכן, כי אם אני עושה שם באג אני לא אוכל לתקן אותו וכו', והמציאו בהתחלה את ה-EEPROM, והיום את הפלאש, ורוב הביוסים נעשים באמצעות פלאש, אז הוא לא read only memory, אבל לצורך העניין הוא עושה את אותו תפקיד, רוב הזמן אני רק קורא ממנו. Okay? משתמשים ברומים לכל מיני דברים אחרים, אם אתם צריכים נגיד איזשהו lookup table כזה או אחר בתוך המערכת שלכם, גם יש רומים כאלה, למשל P-ROM, אני מניח שראיתם את זה במערכות ספרתיות, שאני יכול אחרי ייצור של הצ'יפ, לצרוב אותם או לעשות את זה בצורה כזאת שעולה לי מעט כסף להחליף בין רום לרום בייצור. אז יש לזה כל מיני סיבות. הסיבה שאני מראה את זה פחות החשיבות של זה מבחינת שימוש היום, אלא יותר מבחינת המבנה של המערך. אוקיי? כי בסופו של דבר רוב זאת אומרת הפלאשים למיניהם הם בנויים בצורת רום. מבאותה ארכיטקטורה עם טכנולוגיה אחרת מתחת של המלאם הוא אחר. אוקיי, ובמבוא ל-VLSI גם אני אראה לכם איך עושים את הלאוט של זה ואני אדבר על זה קצת יותר. פה זה רק סתם כדי להראות לכם את התפיסה. אתם תראו גם, אם תסתכלו במבחנים ישנים, היו תמיד שאלות על הדברים האלה. אני לא לימדתי את זה בשנים האחרונות, אז לא שמנו את זה בשאלות. אני יכול השנה לתת לכם את זה, למרות שזה שאלות באמת פשוטות. אוקיי, אז קודם כל רק מבט ראשון על מה זה ארכיטקטורה של זיכרון. אז אם אני לוקח את הפליפ-פלופים האלה, ועכשיו כל פליפ-פלופ הוא משמש כביט, איך אני אגש לנגיד וורד שלם, או בייט שלם, או לא משנה מה, קבוצה של ביטים? אני צריך כאילו איזשהו קלוק נפרד לכולם, ואיזשהו די נפרד לכולם. קיצור, והם מפוזרים בצ'יפ, ואני צריך לשים אותם בכל מיני מקומות, והזמן גישה אליהם יהיה שונה, כי הם יהיו ממוקמים בכל מיני מקומות בצ'יפ. בעצם, כשאני ניגש למשהו כזה, אני צריך בדרך כלל להשתמש בדיקודר, כי דיקודר, מה הוא עושה? הוא דרך שלי להגיד בבינארית איזה דבר אני רוצה, ובעצם אני מכניס לדיקודר איזה שהם N-ביטים, שהם אומרים מה הביט בסופו של דבר שאני רוצה. יוצא מזה שתי N-ביטים, ורק אחד מהם נדלק, זה שתיים בחזקת N-ביטים, רק אחד מהם נדלק. אבל אם אני אשים פליפ-פלופ בקצה של כל דבר כזה, אז אם אני צריך ככה וככה ג'יגות או מגות או whatever של זיכרון,
אני אצטרך log n של זה אדרסים, אני אצטרך דיקודר ענק, שהדיקודר הזה יהיה מאוד עמוק מבחינת השלבי מימוש שלו, וזה יהיה לו השעיה גדולה וכאלה. אז מה שנוטים לעשות, זה לא לפזר אותם סתם ככה, אלא לבנות את הדבר הזה בתור איזשהו מערך, כאשר מה שאני עושה, אני מסדר, מחלק את זה דו-מימדית, ואז במקום שכל קו כזה ייגש למשהו אחד, אני עושה הצלבה של קווים רוחביים ואורכיים, אוקיי? ובהצלבה שלהם, אם אני מדליק גם את הקו הזה וגם את הקו הזה, לקו הזה בדרך כלל קוראים word line, ולקו הזה בדרך כלל קוראים bit line, רק בהצלבה שלהם זה תא שנבחר, אוקיי? אז מה שאני צריך זה פשוט שני דיקודרים. כן, אז מה שקורה, אם אני מדליק את הקו הזה בדיקודר, אז את כל הביטים בשורה הזאת אני בוחר. ואם בדיקודר הזה אני בוחר את השורה הזאת, אז כל הביטים האלה נבחרים. אבל רק מה שהצליב ביניהם זה מה שנבחר. וככה אני מקבל מה שאנחנו קוראים Random Access Memory. אוקיי? מה? לא אמרתי עדיין. רק אמרתי בגדול, אני מקפל את כל הביטים האלה שהיו שתיאורטית מפוזרים איפשהו בתוך הצ'יפ שלי, אני מקפל אותם בצורה נורא סדירה וצפופה פה בתוך מערך כזה, וגם המרחק לכל ביט הוא מוגבל. הוא מוגבל לזה ועוד זה, נכון? זה המרחק, והמרחק זה RC, שיכול להיות שאם אני שם את כל אלה, יכול להיות שצריך להיות לי ביט כאן שלוקח מלא זמן להגיע אליו. פה בוורסט קייס נגיד, הביט הכי גרוע שלי הוא כאן, שזה המרחק ועוד זה. שזה די קצר, יש הוכחות גיאומטריות כאלה של לא יודע מה, של מתמטיקאים יוונים שהראו שזה הדרך הכי קצרה להגיע לככה וככה ביטים, זה לעשות אותם בצורת מערך. שהדרך הכי קצרה, זאת אומרת, שהדרך הממוצעת תהיה הכי קטנה והדרך המקסימלית. מה? מבחינת, במקרה הזה זמן גישה הוא תלוי בעצם במרחק הפיזי אליו, כי זה אומר מה אורך החוט ואז מה ה-RC של החוט וכו'. אז כן. בקיצור, אז ככה עושים, ואז אני צריך לגשת לדברים האלה. אז מצד אחד מה שעשיתי באמת שמתי דיקודר שהוא מדליק שורה שלמה, הוא בעצם דוחף אחד לוגי או אפס לוגי לאורך שורה שלמה, וזה עושה משהו שנראה בעצם בשקפים הבאים. ומלמטה אני שם בעצם איזשהו סוג של מוקס בדרך כלל. את המוקס הזה הרבה פעמים מממשים גם באמצעות דיקודר. עוד פעם, אני לא נכנס למימושים, אבל בגדול, אם יש לי עכשיו n, 2 בחזקת n ביטים, בסדר? 2 בחזקת n עמודות, ואני רק רוצה לבחור אחד מהם, אז איזה סוג של מבנה אני משתמש? במוקס, נכון? מוקס של 2 בחזקת n ל-1, שיש לו n סיגנלי בחירה. אוקיי? אז בדרך כלל את המוקס הזה גם מממשים באמצעות דיקודר, אבל זה לא משנה. אז ככה אני יכול באמת להגיע לביט אחד בודד, וזה נותן לי את ה-Random Access Memory. תכלס, ברוב המבנים לא ניגשים אף פעם לביט בודד. בדרך כלל ניגשים או לבייט או לניבל, שזה חצי בייט. לפעמים ניגשים ל-Word 32 ביט או ל-64 ביט או ל-128 ביט, זה תלוי מאוד באפליקציה ומה שרוצים. אפשר לעשות את כל הדברים האלה וניכנס לזה לעומק במבוא לווירוס. כן. כי הם מממשים לפעולה קצת שונה. אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, כי זה גם תלוי במה אתה שם פה, אם אתה שם פה SRAM, DRAM או whatever. אני רק רציתי לתת איזושהי הסתכלות כללית שהדבר הזה הוא במערך, ויש איזה שהם דיקודרים למעלה ולמטה כדי לגשת. בסדר? אפשר לממש בהרבה דרכים, רק עכשיו בשקפים הבאים נראה את הקווים, ה-word line וה-bit line, אז תדע מאיפה הם בערך הגיעו. בסדר? בוא לא, אני נותן לכם באמת איזו סקירה מאוד כללית כדי שתדעו שהדבר הזה קיים. אוקיי. ואז אני חוזר, מה שכל הנושא כרגע זה read only memory, ואני רוצה לעשות תאי זיכרון מאוד מאוד זולים. כמה שפחות טרנזיסטורים, לא 22 טרנזיסטורים לתא, אלא 1 או 0 או משהו כזה, כמה שפחות, נכון? אז הדרך הראשונה לעשות את זה, המקורית, זה היה פשוט לשים דיודה. עכשיו שימו לב מה שקורה. אני לוקח את הביטליין הזה,
ואני עושה לו pre-discharge לאפס, בסדר? אז יש לו איזשהו קיבול, ו-T שווה לאפס, אני שם פה אפס. עכשיו אני מדליק את ה-word line. מתור, יש לי את הדיקודר כאן, הוא בוחר את ה-word line הזה, ה-word line עולה לאחד. אוקיי? זאת אומרת, כאן יש VDD, כאן מה יש? יש פה אפס, נכון? אמרתי לפני רגע, עשינו pre-discharge. ועכשיו, מה קורה לבחורצ'יק הזה, לדיודה? הדיודה נפתחת, זורם פה זרם, ומה קורה לביטליין? ניתן ל-VDD מינוס, כאילו, ל-VDD מינוס V-ON של הדיודה, נכון? משהו כזה. אבל הוא ניתן, מעבר לסף מסוים. לעומת זאת, אם לא שמתי דיודה פה, למשל, בהצטלבות הזאת, מה קרה לביטליין? הדלקתי את ה-word line, זה עלה לאחד. מה קרה לביטליין? כלום, הוא נשאר באפס, לא היה פה שום מגע. זאת אומרת, ההבדל בין אחד לוגי לאפס לוגי, זה הימצאות או אי-הימצאות של דיודה. אוקיי? זה דיודרום. אם אני שם פה אחד, אין פה מגע. אין קצר. ככה, בסדר? אין פה קצר. אם יש דיודה, יצרתי מסלול זרם וזה טען את הביטליין. אם אין דיודה, לא יצרתי כלום, לא עשיתי כלום. לא, כי ככה אני יכול להבדיל, בסוף אני יכול לדגום. האם יש פה, מה המתח שיש פה, ואני רואה שהוא גדול מאיזשהו סף או אפס. בסדר? לא ניכנס לזה עכשיו יותר מדי. אם לא הבנת, אז תראי בווידאו אחרי זה. דיודות יש להם מלא בעיות והם פחות רצויים, והמציאו משהו יותר טוב שהוא טרנזיסטור, וטרנזיסטור הוא גם יכול להיות באותו גודל של דיודה פחות או יותר, ולכן אפשר לממש את הדבר הזה פשוט אם לשים טרנזיסטור במקום הדיודה. ועכשיו אם הביטליין הזה נדלק ופה מחובר ל-VDD, מה קורה ל-NMOS הזה? הוא מוליך, נכון? ועכשיו זה בדיוק כמו דיודה, זה טוען את הביטליין הזה ל-VDD. או ל-VDD מינוס VT, או לא משנה מה, הוא טוען אותו למשהו גדול מ-0. לעומת זאת, אם אני לא שם טרנזיסטור פה, הדלקתי את הביטליין, לא קרה כלום, והביטליין, הדלקתי את ה-word line, לא קרה כלום, הביטליין נשאר ב-0. בסדר? איזה למעלה? זה וזה? האמת היא שכתוב פה 1 לוגי ו-0 לוגי. נכון, אז ככה אני מבדיל. אני רוצה ליצור מצב שבאמצעות המערך שלי אני יכול להדליק word line, לשלוף bit line, ולראות אם היה שם 1 לוגי שמור או 0 לוגי. ופה הבדלתי ביניהם, אם היה טרנזיסטור אז היה 1 לוגי, אם לא היה טרנזיסטור אז היה 0 לוגי. אז היה לי אפס בכל המערך, אבל אני שומר איזשהו מידע. אני רוצה לשמור מפה של 1, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0. רוצה לשמור מפה כזאת. אז עכשיו אני אומר, מה היה באדרס הזה? אני לא יודע, שמרתי משהו, מתישהו, מישהו החליט. אני מדליק פה את ה-word line הזה, ובודק מה קרה לביט line הזה. אם היה שם טרנזיסטור, אז אני רואה פה 1 במוצא. לא היה, אני רואה אפס. זה read only memory, אני יכול רק לקרוא אותו, אני לא יכול לכתוב עליו. כתבתי עליו בייצור, אם החלטתי שיש שם טרנזיסטור או לא. אז אמרתי שטרנזיסטור יותר טוב לי כרגע, לא רוצה להיכנס. את לא תראי כמעט דיודות בכלל במימוש דיגיטלי. היום. אוקיי? אפשר לעשות את כל הדבר הזה בדיוק הפוך, למה לעשות את זה הפוך? כי עדיף לנו לפרוק לגראונד מאשר לטעון ל-VDD מינוס VT, נכון? ועכשיו הפעם, אם אני מדליק את ה-word line, מה אני עושה? פורק לגראונד. בסדר? אז הראיתי לכם כמה סוגים של read-only memory. ואז אני יכול לבוא ולקחת את הדבר הזה ולעשות memory שלם. ארבע שורות, ארבע עמודות, כמה ביטים אני משיג פה בצורה הזאת? 16. אז בואו נראה, למשל, במקרה הזה מה שעשיתי, חיברתי פה ground, אתם רואים? זה ground. אוקיי?
ואז שמתי פול אפ שהוא כל הזמן פתוח על שמחבר בין VDD. דומה למה זה, למה שלמדנו? בדיוק פסודו אנמוס, נכון? כל הדבר הזה הוא ממש פסודו אנמוס, אוקיי? עכשיו, כשאני בא ומדליק את WL0, בסדר? מה קורה בכל אחד מהביטליינים האלה? אז בואו נראה. במקרה הזה לא היה כלום, נכון? אז מה קורה לביטליין? במקרה הזה הדלקתי את זה, הדלקתי את כל אלה, נכון? כל אלה נדלקו. זה, הם כולם אותו שורה. הקו הזה זה קצר. אוקיי? אבל הוא לא מחובר לנקודות האלה. רק איפה שיש עיגול זה מחובר. אז מה קרה פה? פה, הפסודו אנמוס הזה, הבלידר הזה, הוא טוען. אין שום דבר שיפרוק אותו. כל אלה באפס. בסדר? כל אלה באפס. אז מה קורה? מה אני מקבל במוצא? VDD. נכון? אחד. מה עם זה? פה יש לי פריקה חזקה לגראונד. הוא הרבה יותר חזק מזה, ולכן מה אני מקבל פה? אפס. פה זה הרבה יותר חזק מזה, חייב להיות, אחרת זה לא יעבוד. מה אני מקבל פה? אחד. מה אני מקבל פה? אחד. זאת אומרת, תסתכלי עוד פעם ותראי. אז קיבלתי באדרס אפס, באדרס אפס שווה 1 0 1 1. אני מסתכל על המתח של הביטליין. אוקיי? על אותו רמה, מה זה באדרס 1? פה זה... כל מקום שיש לי טרנזיסטור זה 0, אז 0, 1, 1, 0. אוקיי? פה? אדרס 2, 1, 0, 1, 0. נכון? ופה? 1, 1, 1, 1. אוקיי? לזה קוראים נור. למה זה נקרא נור? לארכיטקטורה כאן קוראים נור. למה זה נקרא נור? אוקיי, בוא נעשה סכמה תמורה רק לקו הזה. בסדר? מה אני רואה פה? אני רואה פה את הפימוס בלידר הזה, נכון? מה אני רואה מתחת אליו? אני רואה פה טרנזיסטור מחובר ל... נקרא לו A, לא WA0, לא זה משנה. מה אני רואה פה? כלום. אני רואה פה מחובר ל-C, נכון? וכלום. מה? אני הסתכלתי עכשיו על עמודה. וזה BL. מה? כי ככה זה מחובר, מה אני אעשה? עשיתי סכמה תמורה. אוקיי? פה יש כמו טרנזיסטור בנתק. איזה שער פסודו אנמוס קיבלתי? נור. זה לוגיקת נור. מספיק שאחד מהחיבורים האלה יהיה דלוק ואני אקבל אפס במוצא. בסדר? זה נקרא לוגיקת נור. עכשיו, אני לא יודע כמה מכם עשיתם רעיונות עבודה או קצת קראתם כלכליסט או לא יודע מה, אבל בטח שמעתם על נור פלאש וננד פלאש. שמעתם? לא. טוב, אז מי שלא שמע עכשיו ידע שנור פלאש זה אומר, זה מה שנגיד עושים פה במייקרון בקירת גת, אוקיי? או סייפן גם עושים נור פלאש, מה שהיום ספנשן. כל מיני חברות עושות נור פלאש. זה בנוי בדיוק ככה. נכון? זה לא טרנזיסטורים, זה floating gates. משהו קצת אחר, אבל אותו מבנה. אוקיי? יש הבדל גס בין נור לנן. נראה עכשיו pre-charge נור, ואז נראה מה זה נן. אז מה, pre-charge נור? אותו דבר, רק במקום שיהיה לנו את המסלול הזה של VDD לגראונד, שכנראה יהיה הרבה פעמים פתוח וכל מיני, והבעיות של הסייזינג. אוקיי? אז פשוט שמים פה pre-charge. לפני הקלוק עושים pre-charge למוצא, ואז בקלוק או פורקים או לא פורקים. אז זה הכל אותו דבר, רק במקום בלידר פה שכל הזמן מחובר ל-0, דיברנו פה
איזשהו סוויץ' שהוא קלוקט. בסדר? כנראה שזה יותר מקובל מלעשות בלידרס. כי אז אין לי אף פעם מצב שיש לי גם פול-אפ וגם פול-דאון פתוחים בו זמנית. זה, כן, אבל אני לא אוהב את היותר חזק יותר חלש, ואני לא אוהב את המתח הסטטי, ואני לא אוהב את זה שאני לא מגיע לאפס חזק. אנחנו לא אהבנו את כל הדברים האלה בפסודו-אנוס. אז ככה אני יוצר את המצב שכמו שיש לי בדינמי. זה בעצם זהה לשער דינמי, נכון? שער נור דינמי. בסדר? את הביטליין. את הקיבול הפרזיטי של הביטליין. אוקיי, ואז נגיע לננד. ננד זה כבר מבנה אחר לגמרי. אוקיי? שימו לב, פה עוד פעם זה גם יכול להיות קלוקט, כל הדברים האלה אני יכול לעשות לכיוון הגראונד במקום לכיוון ה-VDD, ואז אני צריך קצת הפיכה בסדר, אבל שימו לב עכשיו. עכשיו חיברתי את אלה בטור. אתם רואים? איפה יש חיבור לגראונד בעמודה הזאת? רק כאן, איפה היה חיבור לגראונד בנור? בכל שורה, נכון? בכל שורה היה חיבור לגראונד. שימו לב, בכל שורה, כאן היה חיבור לגראונד לשורה הזאת ולשורה הזאת, פה היה חיבור לגראונד לשורה הזאת ולשורה המתחת שאין שם טרנזיסטורים, בסדר? זה אומר שאני צריך פחות מקום, כי יש לי רק חיבור אחד לגראונד, בגדול אני אומר את זה, לא נכנס לזה עכשיו, זה אומר שננד יכול להיות יותר קטן. יותר קטן, יותר דנס, יותר גודל, יותר זול, אוקיי? אז ננד פלאש למשל, שהוא בנוי ככה, הוא משמש ל... באמת למידע, ל-SSDs, הדרייבים האלה, ה-hard drive מפלש, הם בנויים בצורת NAND flash. לעומת זאת, NOR הוא יותר מהיר, אז משתמשים בו לכל מיני בוטים ולשים את הזיכרון של התוכנה, נגיד באייפון וכאלה, זה NOR. אבל הוא יותר יקר, כי הוא יותר גדול. אז בוא, לא אמרתי איך שזה עובד עדיין. נכון, לא הראיתי איך זה עובד עדיין. מה שקורה פה, יש דיקודר הפוך, אני שם אינברטר בסוף הדיקודר, ואז אני בוחר נגיד את שורה 2. אז שורה 2 דווקא היא תרד ל-0. אז יהיה פה 0 ופה 0 ופה 0 ופה 0, וכל שאר השורות יהיו ב-1. אוקיי? אז יש פה 1, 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 ואיפה זה הזבסתי? פה 1, פה 1, פה 1, פה 1. בסדר? אז עכשיו בואו נסתכל על נגיד על הביטליין הזה. מה? תכף תראה. אוקיי? אז בוא תבחר לי שורה ועמודה. אז שורה בחרתי האמת היא. שורה 2. תבחר לי עמודה. עמודה 1. זה שסימנתי בכחול פה. לא זה 0. בכוונה אמרתי את זה כדי שתיק לי בפח. זה אפס, אתה רואה שזה מחובר לפה וזה אחד. טוב, בקיצור, זה ביטליין אחד. אוקיי? עכשיו שימו לב, מה קרה פה? נכנס פה אחד, לכן מה זה? קצר. פה אין בכלל טרנזיסטור, אז מה זה? קצר. פה אין בכלל טרנזיסטור, זה קצר. אבל דווקא איפה שאנחנו קוראים, זה מה שאנחנו קוראים, בין זה לזה. פה יש טרנזיסטור, הורדתי אותו לאפס, ולכן מה יש פה? נתק. אוקיי? ולכן, מה המצב הסופי שלי פה? מה? לא, להפך. להפך. זה כל הזמן טוען. טוען, טוען, טוען. מה קורה לנקודה הזאת? ניתנת לאחד. זאת אומרת, אם יש פה טרנזיסטור, שווה אחד לוג. בואו ניקח, למשל, את הבא בתור, את זה. זה היה שורה 2 וביט 1. שורה 2, ביט 2, לעומת זאת, פה אין טרנזיסטור. בטח שכן. הוא מנע מהפריקה. בואו ניקח, נגיד, את ה... בואו ניקח את 0, כי הוא קצת יותר מעניין מביטליין 2. אוקיי? אז פה שמתי 0, אבל ה-0 הזה הוא לא עשה כלום, כי יש פה, אין פה טרנזיסטור, יש פה קצר. אוקיי? נכון? אז עכשיו, פה יש קצר, כאן שמתי 1 לוגי במצב שהוא סגור. אז יש פה קצר, פה יש קצר, ולכן יש פה קצר לאדמה, זה חלשלוש, ולכן מה אני מקבל פה במוצא? 0.
זאת אומרת, קצר כזה שווה 0 לוגי. ועכשיו אני יכול לכתוב פה ששורה אדרס 0, אדרס 0 שווה מה? 0, 0, 1, 0, 0, נכון? וכולי וכולי. בסדר? מה ההבדל, כאילו, בשתי מילים בין נאנד לנור, שראינו פה? אז נכון, הדיקודר צריך להיות הפוך, אבל משהו יותר חשוב שלמדנו בקורס הזה הרבה. כמה טרנזיסטורים זה נכון, אבל במה? יש את אותו מספר, יש 16 טרנזיסטורים פה. מה? במקרה הזה בשניהם יכול להיות אספק סטטי, כן. נכון, יש לי יותר טרנזיסטורים, פה יש לי טרנזיסטורים בטור. זה דומה, למה זה נקרא NAND? כי זה דומה באמת לפסודו NMOS, בסדר? שהוא מחובר בצורת NAND. נכון? זה הצורה שקיבלנו. לא מצליח לכתוב. אוקיי? ואז הפריקה צריכה לעבור דרך, דרך טור ארוך של טרנזיסטורים, ומה הבעיה עם זה? זה TPD ארוך. אז אתם יכולים להבין שזה יותר איטי מהנור. הנור זה תמיד עבר רק דרך אחד. אוקיי? אבל זה כל מה שאתם צריכים לדעת. טוב, שאלות לגבי read only memory. הסיבה ש... לא. תחזרי על זה בווידאו. נכון, זה כל פעם ניתן ונפרע. ניתן ו... כן? כאילו לא ניתן. כן, אין שום דבר. כן, ישר הולך לאדמה. נכון? או האמת היא, יש שם כל זמן זרם קצר במצב שאני אעביר שם. בגלל זה כדאי לעשות clocked pre-charge. לא יודע מה דיברתי עכשיו? מה? כן, דיברנו על זה. במצב הזה, כל הזמן יש פה זרם סטטי כזה בין ה-VDD לגרם. כן. אוקיי. אתם, יש לכם את היכולות עכשיו לנסות לשחק עם, אם אני משתמש ב-NMOSים, PMOSים, pre-charge NMOS, pre-discharge NMOS, pre-charge PMOS, כל מיני כאלה, ולמצוא מה המצב האידיאלי מבחינתנו, מבחינת מהירות, הספק וכו'. יש לכם את כל המידע על הדעת. כן. יפה, שאלה טובה. אז אני לוקח את הכתובת שלי, שזה בנוי מנגיד, לא משנה, K פלוס M ביטים או משהו כזה. בסדר? ואני אומר, ה-M זה ה-MSBs, ה-LSBs, וה-K זה ה-MSBs. אוקיי? את אלה אני בוחר, בוחר קולום, בוחר קולום, ואת אלה אני בוחר רו. אז כל זה נכנס לתוך דיקודר, תוך דיקודר שיוצא 2 בחזקת K ובוחר שורה. ואת זה אני מכניס לתוך מוקס, אוקיי? לתוך הסלקטור של מוקס, ואני בוחר מתוך 2 בחזקת M רו, אז אני בוחר איזה ביטליין שאני רוצה. זה כנראה לא יהיה ככה, כי פה זה יהיה איזה גודל הבית. נגיד, אם הבית שלי בגודל 3, אז אני, אז את השני LSB זה אלה, כאילו, אני לא, אני צריך רק ביט אחד כדי לדבר על הבית. או, יכול להיות 3 שמה. מה? זה לא קשור כהוא זה למה שהוא שאל. שאל שאלה לגבי הציור הראשון שראיתי עם ההיררכיה, על איך אני ניגש לשורה ועמודה, אני צריך הצלבה ביניהם. אז זה מה שבגדול אמרתי פה, בוא לא ניכנס לזה יותר מדי. פעם אחת ראיתם, בסדר. טוב, אז עכשיו אנחנו עוברים לרמים. בעצם זה הנושא האחרון שלנו לקורס. אז וזה הנושא שאני הכי מתעסק בו במחקר שלי. זה גם בגלל זה, זה נושא נורא מעניין וכאלה, ובמבוא לוינסאי אנחנו מתעסקים בו המון. וואו. אני מספר לכם על קרוב לליבי, אז... בקיצור, יש לנו שני סוגים של רמים, בגדול, אוקיי? שימו לב, רם זה Random Access Memory, זה אומר שאני יכול לגשת לכל ביט, נכון? אז רגע, הרום הזה הוא לא היה Random Access Memory?
הוא היה, אבל קראו לו אחרת, קראו לו הום. משהו היסטורי. אוקיי? יש לנו שני סוגים, S-RAM ו-D-RAM. S בשביל סטטיק, D בשביל דינמיק. ובאמת, ה-S-RAM הוא סטטי בדומה לסימוס. מה אמר סטטי? מה אמרנו שזה סטטי? במצב היציב, כל הזמן יש לו חיבור בעל התנגדות נמוכה ל-1 או ל-0, נכון? ככה שאם נכנס רעש או כל דבר אחר, ישר הוא מעיף אותו. אוקיי? ובלי קשר, הוא גם לא סטטי, אין לו סטטיק פאוור. זה דבר לא, חשוב לא פחות בסטטי. אבל זה לא בהגדרה. כי נגיד, פסודו אנמוס הוא היה סטטי, אבל היה לו אספקט סטטי. והדבר השני הוא D-RAM, ש-D-RAM הוא דינמי, ולכן מה הוא עושה? מה? הוא שומר מידע בצורה זמנית על איזשהו קיבול, אוקיי? ולכן צריך כל כמה זמן לחדש לו את המידע או משהו כזה. אוקיי? מה הטרייד-אופים? ב-Memories, הטרייד-אוף זה גודל מול אמינות והספק. זה גדול, גדול, אוקיי? אמין, מהיר גם, הוא ממש טוב, אבל הוא גדול. זה קטן, קטן, קטן. טרנזיסטור אחד בודד, אנחנו נראה לכם אותו. אבל יש לו הספק גבוה. הוא יותר איטי, הוא גם מהיר, אבל הוא יותר איטי. אוקיי, והוא דינמי, זה הבעיה הכי גדולה, שהוא זמני, לא עמיד. אז הוא מהיר יותר מ-hard disk, אבל הוא הרבה יותר איטי מ-SR. זה כבר מוכר לכם? מבנה הזה? אז ראינו את זה, קראנו לזה לץ', זה לץ' סימו סטנדרטי. זה בסך הכל יש פידבק, אני שם פה 0, מקבל 1, נכנס פה 1, מקבל 0, זה בעצם שרשרת מהפכים אינסופית, נכון? וזה מצוין. מה האספק הסטטי של דבר כזה? אפס, כי זה שני אינברטרים של סימוס. האספק הסטטי של כל אחד במצב של, של אחד בכניסה או אפס בכניסה זה אפס. יש לו rail to rail swing, הוא סימוס, הוא מעולה. אין שום דבר בעייתי בו. להפך, הוא מחזיק חזק את המידע, הוא מאוד מאוד יציב הדבר הזה. Okay, בזכות המשוב החיובי שקורה פה בעצם. גם אם נכניס, מה קרה ב-regenerative property, שזה בדיוק המצב, אם אני מכניס משהו חלש, אני מכניס חצי פלוס דלטה, קצת מעל VM, מה יקרה תוך אפס זמן כמעט? זה יעלה ל-VDD. בסדר? כי זה פשוט עובר דרך מלא מלא מהפכים ביחד, וה-regenerative property מעיף את זה לצד שני. אוקיי, אפשר לתאר את הדבר הזה באמצעות מה שנקרא butterfly curve, שאותו נתחן במבוא ל-VLSI, ואני אראה לכם אותו פעם אחת פה. בעצם ראינו דבר כזה, אם אני לוקח ושם לב שה-in של זה וה-out של זה, ה-in של זה זה ה-out של זה, וה-out של זה זה ה-in של זה, אני יכול פשוט לעשות את ההיפוך צירים הזה ולהראות אותם על אותו גרף, ומה שאני מקבל זה את הגרף הזה, שזה גרף סטטי, כלומר הוא מתאר נקודת עבודה, וכמו שעשיתם נגיד לא יודע מה עם דיודה ולואוד ליין, נכון? מה נקודת עבודה של מערכת שאני מראה את, את המצב הסטטי שלו על מערכת צירים אחת של כמה רכיבים? מה נקודת עבודה של הדיודה עם, עם הנגד? הנקודת חיתוך, אז מה הנקודת עבודה של ה-SRAM שלנו? מה? לא, נקודות חיתוך, אז יש פה כמה נקודות חיתוך? 3. אהה, אז יש לו 3, מצבים יציבים, נכון? אבל מה כתוב פה? מה, למה אדי משקר אז? יפה, זה בדיוק נקודה מטה-סטבילית, זה כמו הר, שאני שם כדור פה, אז נכון זה יציב, אבל כל רוח קטנה או בעיטה קטנה תגרום לו להידרדר או לפה או לפה. אז זה באמת נקודה לא יציבה, כי כל רעש שיביא אותי לפה, מה ייכנס? ה-regenerative property, אנחנו מהר מאוד נגיע או לפה או לפה. בסדר? מה? מאוד יציבה. מאוד יציבה. אוקיי. עכשיו, איך ניגשים לדבר הזה? הרי מספיק לשמור מידע? לא, צריך גם לכתוב מידע וגם לקרוא מידע. אוקיי, אז מה שעושים זה מחברים שני, מה זה? מה זה שני החבר'ה אלה?
אין מוסים שקראנו להם בשם בשיעורים האחרונים? כשהכניסה הייתה מפה? איך קראנו לשיטה הזאת? PTL, נכון? הוספנו שני PTL, ובטחתי לכם שמשתמשים בדברים האלה. הוספתי PTL משני הצדדים. אוקיי? ואז בוא נראה. אז בסך הכל אני לוקח שני אינברטרים, זה אינברטר אחד, זה אינברטר שני, ואתם רואים שהמוצא של זה מחובר לכניסה של זה, והמוצא של זה מחובר לכניסה של זה. זה בדיוק הבחורצ'יק הזה, זה זה, הבחורצ'יק הזה, זה זה, ולקחתי את זה, חיברתי לפה, את זה חיברתי לפה, קיבלתי את הקרוס קאפל אינברטר, מה שהראיתי לכם, ככה, נכון? ושני אלה זה השני חיבורים בצדדים. אוקיי? סך הכל כמה טרנזיסטורים? שישה. זה נקרא 6T SRAM. כשאתם מסתכלים על המחשב שלכם, הדבר הזה תופס את רוב השטח של המחשב שלכם. אוקיי? מעל 90% מהזיכרונות בתוך על הצ'יפ של המעבד, שזה מעל 50% מהצ'יפ בדרך כלל בפנטיום או כאלה, בנוי מכאלה חבר'ה. אוקיי? אז עכשיו אתם יודעים לא רק איך הלוגיקה נראית, גם איך הזיכרון נראה. אוקיי? מה עושים עם זה? מה? לא, אני אסיים נראה לי את השיעור ואז נצא להפסקה ארוכה מאוד. בסדר? אוקיי, איך... גם פה אני מדבר מאוד גלובלי, זה לא אמור להיות משעמם מדי. אוקיי, איך אני עובד עם הדבר הזה? בסדר? אז יש לי בעצם את השני מהפכים שלי פה באמצע, אוקיי? ויש לי פה את השני פאס גייטס האלה, הפאס טרנזיסטורס. אוקיי? זה וזה, אני קורא להם ביטליין וביטליין בר או ביטליין גג. אוקיי? תכף נראה למה. בסדר? פה בוא נניח, וכל מה שקורה, הדבר הכי יפה בעצם שהכל סימטרי. כל מה שקורה בצד שמאל, הייתי יכול לעשות אותם ציורים בצד ימין, זה היה זהה. מה? כן. אז אם אני מסביר לכם על צד אחד, זה לא משנה מה עשיתי בצד השני. יותר קל אפילו מהפימוס והאנמוס, כי אפילו אין שום דבר הפוך. זה בדיוק אותו דבר. אוקיי, אז בוא נשים פה 0 ופה 1, בשביל הדוגמה. אוקיי? אז עכשיו... נשנה צבע לצורך העניין. מה שאני עושה בריד, קודם כל רציתי להגיד מאיפה בא הביטליין דרך אגב? ראינו את זה בארכיטקטורה של הזיכרון, בא מלמעלה למטה, נכון? בסדר? והוא יכול להיכנס לתוך מוקס או דיקודר או משהו כזה למטה. לעומת זאת כאן באדום מה שציירתי זה בא מהצד. מה זה? איך זה נקרא אמרנו? Wordline. אוקיי? אז זה כל השורה הנבחרת. אז כשאני בא ומרים את הדבר הזה, כלומר, מחבר לפה ולפה VDD, okay? אז הפאסט גייטס האלה הם באון. אבל לפני שאני עושה את זה בשביל ריד, מה שאני עושה, אני עושה פריצ'ארג' לביטליין. ופריצ'ארג' אנחנו מכירים היטב, זה מה שקורה לנו בדינמי או בכל מיני דברים כאלה. אני עושה פריצ'ארג' ל-VDD ול-VDD פה. אוקיי, okay. ואז אני מנתק. אין פה שום דבר, רק טענתי את הקיבול הפרזיטי הזה. יש פה מטענים, יש פה מטענים, אין שום דבר שמחבר אותם ל-VDD, יש פשוט מטענים מגורים. עכשיו מה יקרה? כאן הטרנזיסט, השער הזה, מה הוא מנסה לעשות? יש לו פה NMOS, נכון? שהוא נראה ככה, שהוא מנסה להביא את זה כל הזמן לאפס. נכון? ולכן מה יקרה בצד הזה? יהיה פה זרימה של מטענים לכיוון הזה. אם יש פה זרימה של מטענים בכיוון הזה, מה יקרה ל-VDD כאן? ירד. ל-VDD מינוס דלטה כלשהו. אולי בסוף לאפס אפילו. מה קורה בצד הזה לעומת זאת? בצד הזה יש כאן PMOS, שהוא כל הזמן, אוקיי, שהוא מחובר לגראונד, ציירתי אותו לא טוב, אוקיי, יש פה PMOS, שהוא מחובר לכאן, אוקיי, לאפס, והוא כל הזמן מזרים פה אלקטרונים לכאן. אז מה יקרה כאן? פה יש VDD, פה יש ניסיון להגיע ל-VDD ויש פה VDD, אז מה יקרה פה? שום דבר, יישאר ב-VDD.
זאת אומרת, אחרי T מסוים, אחרי טרנזיינט קטן, מה יקרה בין ביטליין לביטליין בר? נכון, בעצם אם אני מסתכל פה, נגיד, זה ביטליין וזה ביטליין בר, ביטליין בר, בסדר? הם שניהם התחילו באחד לוגי, נניח שפה הדלקנו, פה זה תשווה לאפס כזה, שהדלקנו את הוורד ליין, אז ביטליין בר יישאר באחד לאורך כל הדרך, נכון? אבל ביטליין ירד. כל מה שאני צריך לעשות עכשיו זה לזהות איזה צד ירד, ואז אני יודע מה, באיזה צד שמור לי אפס. אוקיי? אם הייתי הופך ופה היה אחד ופה היה אפס, בדיוק המצב ההפוך היה קורה. ביטליין בר היה יורד וביטליין היה נשאר. זה על רגל אחת עשרה. מה חסר לנו רק? איך? איך כותבים? אז בואו נעשה את אותו דבר בכתיבה. ועוד פעם, יש לנו את השני מאחים שלנו. זה בסדר, אם כל זה מסובך, זה די מסובך. וכמו שאמרתי, נלמד את זה היטב במבוא לוירסאי. אוקיי? הפעם, מה שאנחנו עושים זה כזה דבר. שמים פה איזשהו מהפך. אני לא יכול לצייר פה לצערי. אוקיי? שמים פה איזשהו מהפך, עם נגיד דאטה. אוקיי? ואז מחברים את זה לכאן. מחברים פה מהפך. לצורך העניין אני עושה את הכל סכמטי, אז מה יש פה? דאטה גג. נכון? הולך לכאן. זאת אומרת. צודק, זה דאטה וזה דאטה גג. לא משנה, יכול להיות שזה הפוך, זה לא משנה. אוקיי, בכל מקרה, זה אומר שנניח אני שם פה 0 ופה VDD. הם בטוח יהיו הפוכים, זה העיקר כאן. בסדר? וזה לא קיבול פרזיטי עכשיו, עכשיו יש דרייבר, עכשיו זה ממש מחובר ל-VDD או לגראונד. יש פה דרייבר שדוחף אותם כל הזמן. ועכשיו אני מדליק את ה-word line, אוקיי? ומה קורה פה? במקרה המעניין, כי המקרה השני לא מעניין, היה פה 1 והיה פה 0. בסדר? במקרה הזה, פה אני מנסה מה לעשות? לפרוק נגד הפימוס פה שמחזיק ב-1 לוגי, זה מחזיק ב-1 לוגי, ופה זה מחזיק ב-0 לוגי. אוקיי? פה אני מנסה לטעון. מי יותר חשוב לדעתכם? לבריאות. צד ימין או צד שמאל במקרה הזה? יותר חשוב. לא, יש פה NMOS שנלחם עם PMOS בצד אחד ועם NMOS בצד שני, אחד מנסה לדחוף אחד, אחד מנסה לדחוף אפס. שימו לב, פה זה NMOS מנסה לדחוף אפס מול PMOS שמנסה לדחוף אחד. לעומת זאת, פה זה NMOS שמנסה לדחוף אפס מול NMOS שמנסה לדחוף אחד. פה קשה לא יהיה לנצח. נכון? קשה לזה לנצח, כי הוא מנסה עם אחד חלש לדחוף מול אחד חזק. פה יהיה לו יותר קל לנצח, כי זה NMOS שדוחף אחד חזק מול PMOS שהוא יותר חלש ממנו. אוקיי? אז הכתיבה באמת אומרים, עוד פעם אני זורק לכם מושגים פה, לא נורא, הכתיבה נעשית בצד שאנחנו מנסים לכתוב 0. שימו לב, אם היה פה הפוך ופה היה 0 ופה 1, לא היה קורה כלום, זה היה פשוט שומר מצב. אבל אחרי X זמן, מה שאני אעשה, זה ירד עכשיו ל-VDD חלקי 2 נניח, ל-VM של הדבר הזה, ואז טק, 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 כל הדבר הזה יתהפך. בעצם על ה-Butterfly Curves שלי, אוקיי, אני בא, לוקח את הנקודה הזאת, מושך אותה, מושך אותה, מושך אותה, ברגע שהגעתי לפה, אז ישר הוא יעוף לצד השני. כן. מה? מעבר שעברתי את האמצע. זה כמו שאני לוקח, אני דוחף עגלה פה במעלה ההר, אם אני אעזוב פה אז הוא יחזור. אבל אם אני אעזוב אותו פה, אז הוא ייפול ישר לצד השני. אז ככה אני כותב לתא. כן. לא, הוא לא מתחבר לאדמה. אמרתי, נניח שדת הגג שווה 0 כרגע, אז זה כאילו מחבר לאדמה. אז שימי פה 0, פה יגיע 1. לא, הוא לא מתחבר לאדמה. פה הוא מתחבר לאדמה.
הוא לא מתחבר לאדמה. הוא מתחבר לאדמה דרך האינברטר הזה. את האדמה ציירתי שם אחרי שאמרתי, הנה, זה דוחף אפס, כלומר אפשר לצייר פה אדמה. הוא לא היה מחובר פיזית לאדמה. אוקיי? בסדר, אז ככה אני כותב לעשרון הזה. עוד פעם, כל הסיפור הזה, ראיתם פעם אחת, יופי טופי, אנחנו ננתח את זה לעומק בקורס הבא. שאלות לגבי עשרון. הראיתי לכם משהו נורא מורכב, זה לוקח הרבה זמן להבין אותו, אז ראיתם אותו פעם ראשונה מצוין, יהיה לכם יותר קל להבין אותו בעוד חודשיים, שלושה. בסדר? לא, לא לעומק בכלל. מבטיח לכם שאני לא אשאל אתכם יותר מדי על הנושא הזה. אני יכול לשאול דברים מאוד גלובליים, לא, לא יותר מזה. אני אומר לכם שכל, לא כל, אבל חלק גדול מהמחקר שלי במשך שש שנים עכשיו או משהו כזה, זה על הדבר הזה, אז כנראה שזה יותר מורכב ממה שהעברתי בחמש דקות האלה. אוקיי. דירם, זה הנושא האחרון שלנו בעצם, וזה כבר הראיתי לכם בשיעור על דינמי, נדמה לי, או על PTL. סתם, אני כן רוצה להגיד לכם שאם תסתכלו במבחנים של ספרתיים פעם, היו מסבירים את זה ככה בשלוש דקות, ואז שואלים שאלות מאוד מורכבות בזה, ואף אחד לא היה מבין איך ולא היה מצליח, והציון היה די רנדומלי. אבל אני לא... אני שואל אתכם על דברים שתחנתי עליהם, וגם הציון הוא רנדומלי, אז... אבל זה לא באשבתי, זה באשבתי. סתם. הציון לא רנדומלי, ומי שיודע, קבל ציון גבוה מאוד. אוקיי, אז דירם... זה מנצל את המצב של מן הסתם עכשיו לשמור מידע בצורה זמנית על איזשהו קיבול. אז הדירם הבסיסי זה הבסיסי הראשוני שהוא היה אופציונלי, זה שלושה טרנזיסטורים. ומה היתרון של זה על SRAM כבר אתם רואים? שלושה טרנזיסטורים לעומת שישה טרנזיסטורים. אז קיבלנו נניח חצי מהגודל. אז שימו לב מה זה הדבר הזה. אז פה יש לנו עוד פעם את הביט ליינים וורד ליינים, אוקיי? ומה שיש לנו פה זה בסך הכל פס גייט, בסדר? פס טרנזיסטור, PTL כזה, וקיבול פרזיטי. עכשיו, אם אני שם בביט ליין 1, VDD, כן? לא מחובר ל-VDD, דחפתי פה VDD. את לא מקשיבה. לא מחובר ל-VDD כאן, אל תשאלי אותי עוד 5 דקות, האם זה מחובר? לא, היה פה אינברטר שדחף, כרגע היה 0 פה וזה הגיע ל-VDD. בסדר? שמתי פה VDD באופן זמני, ולכן מה הגיע ל-X? מה הגיע ל-X? ופה ב-WWL, ב-Right World Line, שמתי גם כן אינברטר שדוחף ל-VDD. בסדר? מה הגיע ל-X עכשיו? נכון, VDD פחות VT. בסדר? לא יודע אם רואים את זה פה ב... כן, הנה. שימו לב, WWL עלה, ביטליין 1 היה לו VDD, ולכן X עלה ל-VDD פחות VT. רואים? אז יש פה VDD פחות VT, עכשיו ה-word line, ה-right word line ירד, ועכשיו זה תקוע שם כל עוד ה-CS הזה, הקיבול הזה, לא נפרק דרך leakages או כאלה. עכשיו מה קורה? הדבר הזה זה בסך הכל, אני קורא לזה read buffer. רואים מבנה כזה הרבה פעמים. אוקיי? מה קורה? אני עכשיו מדליק את RWL, לצורך העניין, איפה RWL? RWL עולה כאן, נכון? בסדר? מה קורה? לפני זה לקחתי את ביטליין 2 ועשיתי לו תהליך של pre-charge. אז ביטליין 2 עשיתי לו pre-charge ל-VDD. עכשיו הדלקתי את RWL הזה עלה ל-VDD. עכשיו מה קורה? אם היה פה VDD מינוס VT, מה המצב של M2? מוליך. M3 עכשיו שהעליתי את זה, מה המצב שלו? מוליך. מה יקרה ל-Bitline 2? ייפרק. ואנחנו באמת רואים את זה מ-VDD מינוס VT, הוא יורד למטה. לעומת זאת, אם שמתי בהתחלה פה 0, פתחתי את זה, מה קרה ל-X? נפרק ל-0. ואז זה סגור, ואז VDD בסוף התהליך נשאר, סליחה, ביטליין 2 נשאר ב-VDD, או הם הציגו פה VDD. הבנתם איך זה עובד? אז ככה אני מבדיל בין 0 ל-1. שימו לב, זה נחמד, כי אני יכול לעשות כתיבה וקריאה באותו זמן.
נכון? לא בדיוק באותו זמן, אבל נניח אני יכול לבחור ביט אחד לכתוב אליו וביט אחד לקרוא ממנו, והם לא יפריעו אחד לשני. כי יש פה באפר כזה, יש פה התנגדות גבוהה שמפרידה בין המקום שאני כותב אליו למקום שאני קורא ממנו. אם נסתכל בעתיד על ה-SRAM נראה שזה לא מתקיים, אי אפשר לעשות read ו-write בו זמנית. כן. זה ביט אחד. נכון. יש לו שני ביט ליינים, זה לפעמים קוראים לו write ביט ליין, וזה read ביט ליין לפעמים. אוקיי? וכמו שאתה רואה, יש לו גם שני word ליינים, write word line ו-read word line, ויהיה להם גם אולי דיקודר שונה. וכך אני יכול גם לקרוא ולכתוב ממקום שונה בו זמני. זה יתרון גדול. לדבר כזה שיש לו אפשרות לקרוא ולכתוב באותו מחזור, קוראים לזה two port. אוקיי? יש לו שני פורטים. אוקיי? וזה יתרון מאוד גדול. מה? מה זה? אוקיי. בקיצור, יש גם, אפשר לעשות את זה עם SRAM וכאלה, וזה יותר מורכב, אפשר לעשות גם N פורטים. לא חייבים רק two פורטים, אבל זה inherently to two ported. כן. אני עושה לפי איזשהו קלוק את הפריצ'ארג', כן. כן, זה רק התא הבסיסי. יש את כל הארכיטקטורה מסביב שעושה את כל הפריצ'ארג'ים, את הדיקודינג, את המולטיפלקסינג. יש פה סבתוכה שלמה. אוקיי? נכון. תראי, השאלה נכונה מאוד. זאת אומרת, בסופו של דבר הביצל יכול להיות קטן, ואולי הפריפריות, כל הדברים שמסביב יכולים להיות גדולים. יכולים להיות יותר גדולים מהמערך. ויש גם באמת איזשהו sweet spot של כמה אני מגיע למבנה קטן, כאילו, באיזה גודל של זיכרון כדאי לי בכלל לעשות את זה מבחינת כמה כל הדיקודרים והמוקסים והכל הם גדולים. כנראה שככל שנשים יותר ויותר ביטים, אז המחיר, התוספת של הפריפריות הולך וקטן. אבל זה דבר, זה טרייד אוף מאוד נכון. זו שאלה תכנונית שבשביל זה עובדים מהנדסים ותיקים הרבה שנים והם נחשבים מומחים מי שעושה זיכרונות. וזה מוביל אותנו בעצם, אבל זה השלושה טרנזיסטורים, ובאמת אולי פה זה לא היה כזה כדאי. אבל אני טוען שאפשר לעשות את הדבר הזה עם טרנזיסטור אחד, ויותר מזה, בכל הדימים האלה, השני ג'יגה או ארבעה ג'יגה או כמה שאתם שמים במחשב, כולם בנויים בדיוק בצורה הזאת, של טרנזיסטור אחד בודד. אתם רואים את הטרנזיסטור המסכן הזה? זה כל הדירם. PTL, PTL שיש לו קיבול פרזיטי, איזה קיבול זה? קיבול דיפוזיה שלו, נכון? הקיבול דרין שלו. סורס, זה איך שתרצו לקרוא לו. בסדר? מה שכן, הקיבול סורס או הדרין הזה הוא לא מספיק גדול, ולכן עושים כל מיני דברים שלא לימדתי אתכם, כדי לגרום לקיבול להיות מאוד גדול פה, וזה אומר שאיפה שמייצרים לוגיקה רגילה, כמו אינברטרים וזה, אי אפשר לייצר באותו פאב, באותו מפעל, גם את הבחורצ'יק הזה. יש רק כמה פאבים בעולם שמייצרים את הדברים האלה, זה פרוסס מיוחד, וזה מאוד יקר, וזה מאוד מיוחד, וכו'. סמסונג מייצרים כאלה, ועוד כמה. ברור, אבל הם נוצרים במעט מאוד מפעלים בעולם. אוקיי? לדעתי אין מקום בארץ שמייצר כאלה, למשל. יש רק כמה, באמת, על יד אחת אפשר לספור, כמה מקומות בסין, סין, יפן וכאלה. בסדר? אוקיי, אז מה הקטע פה? זה בערך אותו דבר, רק את הכתיבה עושים אותו דבר. אז מה יכולנו לכתוב לפני כן? איזה ערכים? אחד לוגי היה מה? VDD מינוס VT, ואפס לוגי היה? אפס, כי זה אין מוס, יש לנו אפס חזק. בסדר? אוקיי, אבל קריאה עכשיו, אין לנו את העוד ביט ליין ואת העוד וורד ליין, ואין לנו את הריד באפר הזה. אז את הקריאה אנחנו צריכים לעשות מתוך אותו פורט, אותה כניסה. אז מה עושים? אנחנו לוקחים את הכיבול ביטליין הזה וטוענים אותו ל-VDD חלקי 2. בסדר? ואז אנחנו מפעילים את ה-word line. מה קורה? יש לנו פה VDD חלקי 2 ופה יש לנו או VDD מינוס VT או 0. מה קורה? עשינו תרגיל כזה בשיעור הקודם נראה לי. Charge sharing, נכון?
אז או שהחבר'ה ליצים האלה, ויש הרבה חבר'ה ליצים האלה, זו בריכה ענקית וזו בריכה קטנטנה. בסדר? אז או שקצת מהחבר'ה ליצים האלה ילכו לפה עד שזה יגיע בערך מ-0 ל-VDD חלקי 2, או שהתוספת בין VDD חלקי 2 ל-VDD מינוס VT ילך ויטען את זה קצת מעל VDD חלקי 2. זאת אומרת, המצב הסופי של CBL הוא יהיה VDD חלקי 2 פלוס מינוס איזשהו דלטה V קטנה. נכון? הדלטה V הזאת, מאיפה היא נוצרת? מה... בעצם היחס גדלים בין CS ל-CBL. שימו לב, CBL זה קיבול של חוט ושל דיפוזיות של הרבה מאוד טרנזיסטורים. כל הטרנזיסטורים שמחוברים פה באותה עמודה. זה אחד יחידת קטנצ'יק. אם זה לא מספיק גדול, הדלטה V הזאת תהיה יותר מדי קטנה ואי אפשר למצוא אותה. אוקיי? ולכן אנחנו חייבים לעשות, לעמוד על הראש כדי להגיע לקיבול, לקיבול כאן יותר גדול. אחרת לא נוכל לעולם לדעת מה היה בתוך התא הזה. בסופו של דבר יש שוויון מתחים, תלוי כמה זמן נחכה. נכון? נכון? אבל בסוף הם יגיעו לאותה רמה. מה זה אומר? אבל זו שאלה נכונה. מה קורה עכשיו? קראנו מתוך התא, ומה יש לנו בסופו של דבר לכמה שווה המתח בתוך התא? אחרי פעולת קריאה, למה שווה המתח בתוך התא? בערך ל-VDD חלקי 2, האם זה 1 לוגי? האם זה 0 לוגי? זאת אומרת שעשינו מה שנקרא destructive read. מה זה destructive? הרסנו את המידע. זאת אומרת בדירם, כשאנחנו קראנו, הרסנו את המידע, ומה חייבים מיד לעשות? זה נקרא write back, בסדר? restore, write back. אוקיי? זה דבר אחד. אוקיי, אז הארכיטקטורה, עוד פעם, לא נדבר על זה, היא בנויה ככה שזה יעשה תמיד write back. מה עוד? מה קורה אחרי X זמן שיש פה כל מיני זליגות ולא יודע מה? המידע זולג החוצה. אז כל בערך היום מדברים על 65 מיליסקנד, אוקיי, אם תסתכלו על רכיב DRAM שאתם קונים, צריך להגיד ל-CPU, תקשיב, ה-DRAM שלך לא זמין, עצור בצד, אני עושה לו רפרש, והולכים שורה שורה, קוראים את המידע, כותבים אותו חזרה, קוראים את המידע של השורה הבאה, כותבים חזרה, ככה, טק, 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 טק. חוץ מזה שעכשיו ה-DRAM שלי עומד ולא לא, לא קיים בכלל, מה עוד זה מפריע לנו? מה? הספק, המון המון הספק. ב-SRAM לא היה לנו הספק, הוא היה כל הזמן במצב סטטי, כלום. עכשיו ה-DRAM של המחשב שלכם או של הפלאפון שלכם, שהוא יושב בכיס, אם הוא צריך לשמוע על המידע שלו, כל 65 מיליסקנד, טק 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 טק, זה המון המון הספק. אוקיי? עוד פעם, טק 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 טק. כי הוא מאוד זול והוא הרבה הרבה יותר מהיר מפלאש או מהארד דיסק או כל דבר. הוא צורך בטח יותר אנרגיה סטטית, כי הארד דיסק ופלאש וכאלה הם נון וולטייל, אז אתה יכול לנתק מהם את הבטריה והם שומרים את המידע, נכון? אז הוא צורך הרבה יותר אנרגיה מ-SRAM או מפלאש או כאלה, תלוי, פלאש כתיבה נגיד מאוד יקרה, ובהארד דיסק אתה צריך סובב מנוע, זה מאוד מאוד יקר. אוקיי? אבל בסטטיק סטייט DRAM הוא מאוד יקר. אבל הוא זול. אוקיי. שימו לב רק, דבר השקף האחרון בקורס. שימו לב, וזה שאלות שגם היו מופיעים מלא במבחנים לפני ימי, אולי עכשיו שאני שם את השקף אני יכול גם לשים שאלה כזאת, למרות שעכשיו אני מראה לכם את הפתרון. וזה בעצם אותו תרגיל שראיתם בדיינמיק, אבל רק על DRAM. וכשאני עושה את הדבר הזה ואני רוצה לדעת מה המצב הסופי, אני בסך הכל צריך לעשות פה חוק שימור המטען, ואני מסתכל במצב הראשוני, Q initial, מה יש לי? יש לי את ה-V pre-charge, שהוא נניח VDD חלקי 2 כפול ה-CBL הזה, ועוד המתח שאגור לי בתוך התא הזה כפול ה-CS הזה. זה יכול להיות 0 או VDD מינוס VT, תלוי מה המתח שאמרתי. בסופו של דבר, אם אני מחכה מספיק זמן,
אוקיי? והזמן הזה לא יהיה כל כך גדול, כי באמת יש הבדל גדול בין הקיבול הזה לזה. זה כאילו שממלאים דלי קטן מתוך בריכה, אוקיי? אז יש לנו איזשהו מתח V-final כפול שניהם, ואז אנחנו יכולים פשוט להגיד, זה חייב להיות שווה לזה, ולמצוא ביטוי ל-V-final שלנו. ופה יש את הביטויים עם ה-pre-charge ובדיוק. אז זה סוג של שאלה שהיו שואלים כל הזמן, ואנשים היו נופלים בו, למרות שאי אפשר לעשות יותר מדי טריקים עם השאלה הזו. בסדר? שאלות לגבי זה? אבל זה באמת איך שזה עובד על charge sharing, וזה עיקר הזיכרון, המיין ממורי שלכם הוא כזה, הזיכרון המתמון הוא כמעט כולו SRAM. פה? כי לא, אמרתי 4V pre-charge שווה זה. זאת אומרת, בדרך כלל עושים pre-charge ל-VDD חלקי 2, כי זה נותן לנו את קשה ליצור כל מיני VDD מוזרים. קל ליצור 0, VDD או VDD חלקי 2. כל מיני דברים אחרים קצת יותר קשה ליצור. אז לוקחים VDD חלקי 2, כי אז ל-1 לוגי הוא יטען מעט, יהיה פלוס דלטה V, ל-0 לוגי הוא יהיה מינוס דלטה V. זה אם היה 0 בתא או אם היה 1 אגור בתא. כן, אז מקרה של V final 0 זה במצב הראשוני היה פה 0, V final 1 היה פה VDD מינוס VDD. שאלות? אז זהו, סיימנו. עכשיו רק נשאר מבחן.